רעיון עם בנימין בסוגריים ניקולה ברוס. הנושא: חלקם של היהודים בתנועת הפרטיזנים ביוגוסלביה. התאריך: 6 בנובמבר 1969. המראיין: משה משולם. השפה: עברית. בבקשה, תאמר מה שמך, איכן נולדת, מתי נולדת? שמי גרוס בנימין, השמי הקודם היה גרוס ניקולה, הייתי מוכר, ונולדתי בשנת 1924 ביוגוסלביה בעיר סובוטיצה. אני מבקש פשוט שתספר קצת על הקהילה שלכם בעיר סובוטיצה. כמה מנתה הקהילה הזאת? האם היו שם תנועות נוער? האם שם היו קהילה דתית או לא דתית בעיקר? כן, בערך 8,000 נפשות היו, מזה היה בערך 20% קהילה דתית, יותר קטנה, והיתר היה קהילה לא רפורמית, זה נקרא נאולוגים, ככה שאלו שהזיקו שבת בטוח את החנות, אבל לבית כנסת הלכו, על פי רוב שמרו על הכשרות. היה שלוש מפלגות נוער. שלוש תנועות נוער. אחת היה בית"רים, היה התנועה הכי גדול. היה שומר הצעיר, והיה אגודת ישראל. אמרתי לך שלא היו ההבדלים הגדולים האלה כמו שכאן בארץ בתנועות נוער, עניין הספורט היה משותף לגמרי, קוראים לכוח, והוציאו ספורטאים טובים מאוד, בעיקר בדווקות, שגם ביוגוסלביה הזיקה את אליפות. שבת ויום ראשון בידוד ביחד, זאת אומרת, חלק נפרד, והיו הרצאות, זה היו משותפות, והספורט זה היה ביחד, והערבים במשך כל השבוע היה מדריכים, התעסקנו בספורט. כמה לפי דעתך בני נוער היו בעיר סובוטיצה? כלומר, מגיל 17 נניח עד 30? בזמני, אני עוד יותר צעיר בזמן הזו, ובגיל שלי היינו בערך כ-120, אבל היו יותר מבוגרים. כלומר, אפשר לומר שהיו כמה מאות צעירים, בין 400 ל-500 צעירים, בני 17 עד 30, משהו כזה, אני מבין. אני מבקש שתספר על הימים הראשונים של הכיבוש הגרמני בעיר סובוטיצה. כלומר, אתה נמצא באותם הימים בעיר? טוב, אז זה לא היה כיבוש גרמני, בזמן כיבוש גרמני כבר הייתי בבית, שזה קרה ב-44, כובשו את החלק ההונגרי. אני מצטער, אני כיבוש הונגרי, נכון? הונגריה נכנסת לאזור הזה. כן, כובשו ההונגרים את זה, והיהודים תכף התארגנו עם מפלגה קומוניסטית ביחד. וזה כולל גם את הדתיים וגם את החופשיים. ועשו בו הרבה פעולות חבלה, הרבה נתפסו, היה 15 אנשים נתלו, תכף בימים הראשונים, ביניהם היו 9 יהודים, ובחורה יהודיה, דווקא דתייה מאוד, ובראש... שמה, אתה זוכר? השם שלה היה וינקלר, השם הפרטי נהנה זוכר, הייתה יותר מבוגרת ממני, והיו כמה חברים שלי גם כן ביניהם שהתקראתי שהיא טוב מאוד, ובראשם היה דוקטור וינקלר מפורסם אחד, שהגן את כל הניסיון.
את החבלות וכל הארגון. אותו הביאו לפלי היחידי שלא היה יכול ללכת רגליים אלא לוקחו אותו על הידיים, לפלי ששברו לו את כל העצמות עוד לפני שתולו אותו. ואחרי קריאתם באמת נחלשה פעולת החבלה בגלל חוסר ארגון שהצטרפו לאותה ארגון גם הונגרים וגם גרמנים. וההונגרים כמובן בגדו בכל המפלגה. יותר בגדו כמו הגרמנים, הגרמנים היו יותר ימנים עוד במפלגה הקומוניסטית כמו ההונגרים. וגם אנחנו יהודים היינו חיים יותר נפוג דויצ'רים שם, כמו עם ההונגרים. כלומר, ביחסים טובים יותר? יותר טובים כמו עם ההונגרים. שהיה הרבה פעמים שהיהודים שם, רוב רובם היו מצב בריאותי טוב שהיו ספורטאים, ויצאנו ממש כמו שרואים בסרטים למכות, נדברנו באיזשהו יער שם ליד פוליץ'. רצית למכות, יצאנו למשל כ-50 יהודים נגד 300 אדמות הונגרים. אז באו הפרוקסדויצ'לים, עמדו בצד, נוטרלים. הם אומנם עודדו קצת את ההונגרים, אבל לא התערבו, ובאו הסרבים, במקרה צורך לעזור לנו, אבל אף פעם לא היה צורך לזה. זאת אומרת, זה היה מין ספורט כזה בין יהודים לבין... ספורט כזה בין ההונגרים, ש... לפני המלחמה, כן? לא, בזמן המלחמה. בזמן? בגלל הכיבוש ההונגרי, שהיו אצלנו. מידושים זה היה הארגון הפאשיסטי של ההונגרים, והם היו שונאי יהודים, והם התחילו תכף במכות איפה שהוא ברחוב יהודי, התחילו להרביץ. היהודים התארגנו, ולא רק שבהתחלה שהתארגנו רק להגן על עצמנו, ובסוף אנחנו באנו למכות די רציניות. ואיפה שהיו סרבים הם באו כל פעם לעזור ליהודים. והגרמנים נשארו נאוטרלים, זה היה ממש מפליא שהם לא התערבו לטובת ההונגרים, כשהעיר היה עיר הונגרי, לא גרמני ולא סרבי. אתה אומר שפולקסדויצ'רים שיתפו פעולה עם המפלגה הקומוניסטית, שהיו בה גם יהודים וגם בני לאומים אחרים. מה לפי דעתך, כמה פולקסדויצ'רים כאלה היו ששיתפו פעולה? כי בדרך כלל אני שומע שהפולקסדויצ'רים היו ממש הגייס החמישי בתוך יוגוסלביה עצמה. זה מובן מאליו. אבל זה היה למשל בצ'קו, פלנקה ובוימו, כיפה שהיו הרבה, בעיר שנה היו מעטים. הם היו חיים טובים מיהודים לפני המלחמה. ביחסים טובים. ביחסים טובים. וככה שלא אומר שכולם היו אוהבי יהודים, אבל ידעו להם מקרה של שני גרמנים שגרו אצלי באותו הבית, שהם נכנסו לצבא גרמני בגלל זה שאבא שאני יכול לקבל איזה ג'וב טוב שהיו אנשים עניים, ותוך חיילים שחזרו לחופש דיברו אותנו כמו ידידים הלאה בלי שנאה מיוחדת. לעומת ההונגרים שהיה אלוהים שכן, הונגרי שהיה שכן טוב ביותר, והיה לי אח קטן שאהב אותה מאוד והשכיב אותה לי הרגליים כל הזמן והביא לו מתנות. ביום הראשון של פגישה ההונגרים רוצה לזרוק אותה לגרמנים. הוא אמר שעכשיו אני התכוון להרוג את כל היהודים. עד היום, עד הפגישה היה השכן הטוב ביותר והידיד שנכנסנו יום יום. ההבדל בין ההונגרים, אבל זה שהיה מתאים מאוד אצלנו. איך היו היחסים בין יהודים לבין ההונגרים בעיר שלך לפני המלחמה? כלומר, היו גילויים של אנטישמיות כבר אז? אצל הנוער, המבוגרים לא הרגשתי. אצל הנוער? הנוער, היו לנו כל פעם מכות בין יהודים, שיהודי עבר ברחוב לבד, אז השתדלו להתנפל עליו. לפי רוב היהודים הולכו למשל לבית ספר, אז הולכו כמה יהודים מאותה רחובות, ואז הם ראו כמה יהודים ביחד פרדו. שהיהודים היו מוכרים שם כמו גיבורים בין ההונגרים. אתה יודע על יהודים שהיו חברי המפלגה הקומוניסטית מהעיר שלך? כלומר בשנים שלפני המלחמה? כן. כמה לפי דעתך היו שם? לא מספר, ולא מספר קטן, שאפשר לספור אותם לאצבעות. הפעילות של המפלגה הקומוניסטית בעיר סובוטיצה הורגשה, היית
הייתה בולטת? לפני המלחמה לא. כלומר, אני יודע שהייתה במחתרת, אבל... לא היה מורגשת. לא הייתה מורגשת. היה קרניה, אבל היה צומצן מאוד, פעילות לא הייתה שם. אתה זוכר להניח שמות של יהודים, אם זה אחד, שניים או עשרה, שהיו חברי המפלגה הקומוניסטית לפני המלחמה? דוקטור זינגר. דוקטור זינגר היה חבר המפלגה? אחים מאייר שגם כן נתלו באותו מקרה. באותו מקרה גם שני אחים מאייר? והיה אחד בגיל שלי, אולי שנה יותר מוגן הליך יורשי. כן. הוא היה מבטחה במפלג מוסד לפני המלחמה. והיה בלום אחד, כן. גם כן שלחית לבית ספר. ועוד אחד השם שלו, דמי הייסנר או האוסנר. זה מה שאני זוכר. זה מה שאתה זוכר. ואלה היו באיזה גיל בערך חברי המפלגה האלה? זה היה מגיל, אפשר להגיד, 16 עד גיל 45 בערך. בן כמה היה דוקטור זינגר כשהוא נפלא, אתה זוכר? שם צלס היה סביבת 45. בסביבת 45. אחרי שזה 40, לא זוכר בדיוק. הייתי במקום הכליה, היה פומבי. זה היה פומבי, באיזה מקום? זה היה במחנה צבא הונגרי. כן. אבל פותחו את זה ש... פתחו? כן, שהיו שם אלפים אנשים. בא? איך העם הגיב על זה? כלומר... בשמחה גדולה. בשמחה גדולה. שזה היה הונגרים והונגרים באותו היום שנכנסו כבר הצבא הונגרי, היו התשעים. מה קורה הלאה בעיר שלכם, בעיר סובוטיצה? אני הייתי מוכרח לעזוב את העיר שנתפס אחד שנתתי לאלון קומוניסטי, שאני חילקתי בבית קפה לכיסים של אנשים, תעמולה אנטי-נאצית, ומסרתי גם לידיים שמכירים לקרוא ולמסור הלאה, ואחד נתפס ופחדתי שלא יגן את שמי, ואני עזבתי את זה ועברתי להונגריה לקצ'קנית. מתי אתה עובר להונגריה? בסוף 41. בסוף 41. ואני חזרתי הביתה רק ב-44. ב-44? לעיר? לסובוטיצה. איזה סוג של חומר אתה חילקת בעיר? זה היה... ואיך אתה מגיע לחומר הזה, או איך החומר הזה מגיע אליך? החומר קיבלתי מבת דודה שלי. בת דודה. בת דודה שלי, בושה מגדה, שהייתה גם... בושה מגדה, שהייתה חברה ב... כמו הסתידות לפני המלחמה, אבל היא לא הייתה מעיר שלי, רק התחבה, השתתרה אצלנו בסובוטיצה, שחיפשו אותה כל המקום שלה. אז היא השיגה את זה, מקום לא היה ידוע לי מאיפה, ומסרה לי, ואני מסרתי את זה. זאת אומרת, אתה חילקת את זה. חילקתי את זה למכירים, אישים שלא פחדתי שגלו את זה, ואחר נכנסנו לבית קפה, איפה שאנשים שתו קפה, והיה שם מקום בדיאל, אנשים את המיילים תולו בגרדרובה, ורק את המייל שלי והכנסתי בכיסים של אנשים. זו הייתה פעם יחידה שאתה עשית פעולה? לא, זה היה... פעולים נוספים? פעולות חבלה לא השתתפת. לא השתתפת. פעולות מהסוג הזה? היו דברים נוספים שעשית? כלומר, בתעמולה, בצד כרוזים? רק בצד כרוזים, בתעמולה, רק יצא מכירים. אתה זוכר מה היה תוכן הקרוזים האלו? לא התוכן המלא, אבל פחות או יותר, מה דובר בקרוזים האלו? זה היה החשות על ידיעות של העיתונות ההונגרית, הניצחונות שלהם, וזה היה בעצם הסתה לעם להתכונן נגד הפולש ההונגרי והגרמני ונגד המלחמות שלהם. ואת הפעולה הזאת, כלומר את העבודה הזאת אתה מבצע במשך אפשר לומר תשעה, שמונה חודשים, אם באפריל נכנסים הונגרים ל... לא, אני הפסקתי קצת יותר מנקודם, שבדוד אפילו נתפסה. מגדה, כן. מגדה נתפסה. כן. גם כן, אבל לא קיבלתי כבר את האלון. כן. לא יכולתי כבר יותר חריף. אני מבין, אני מבין. ולאן אתה מגיע בהונגריה? לאיזה עיר? עיר קצ'קמט. קצ'קמט. איך אתה מגיע לשם? אתה מגיע לבד, אתה מגיע עם
עוד אנשים נוספים? לא, הגעתי לבד. שם ביחד להתארגן ולנסוע, זה היה קצת מסוכן, אבל היה לי איזשהו מכיר, והתחלתי לעבוד בתור שען שם. בתור? שען. את המולה הקומוניסטית קיבצתי הלאה עוד שמה בין המקים שגם כן היה ארגון יהודי יחידי שמה. זה לא היה מפלגתי, זה נוער היהודי היה, וגם כן התעסקנו הרבה. כן. והפעילות הקומוניסטית כבר גם לא היה שמה כל כך. אתה, היו שם יהודים נוספים בעיר הזאת? כן, שמיד, היו הרבה יהודים. היו הרבה יהודים. מה היה המצבם של יהודים אלה? טוב מאוד. טוב מאוד? ממש טוב מאוד? ממש טוב מאוד. שם לא היה מורגש את זה, כמו אצלנו שנכנסו ההונגרים. אז בימים הראשונים התחילו כבר לאסוף אנשים ולהוצאת להורג, אמנם לא יהודים, המלחמה היה נגד הצ'טניקים. היו אותו מיד העירייה, עירייה גדולה מאוד במרכז העיר, הורגו, לא זוכר לי, מספר 20 כל יום, והם שכבו שם 24 שעות עד שהחליפו באנשים אחרים. ככה שאצלנו הרגשנו פחד ויריות ורצח, לקחו יהודים בלי שום סיבה, הכניסו אותם למחנה צבאי. זה בעיר שלך? בעיר שלי, גם הרב שלי, זאת אומרת, המלמד שלי, השוחט, והיו גם אנשים. והתחילו לעשות איתם חצה, צריך לסחוב את השני במריצה, והיו צריכים לעמוד על ראש, והם לא יודעים. והיו שמתו שם ביניהם הרב שלי, המלמד שלי, אדלר קוראו לו, שמת שם בגנות המהיר, אז ככה שצילנו היה פחד יותר. אמנם מבחינת המסחר לא הפריעו ליהודים אז. אבל היה דיכאון די חזק, תכף בהתחלה כבר היה מורגש. וזה מטעם השלטונות גם, ומטעם העם, השנאה הייתה גלויה ביותר. שעוברו את החלונות בבית כנסת, סוחבו ליהודי שהיה זקן את הזקן, הרביצו מכות. לעומת זה, היהודים התארגנו ונותנו את זה בחזרה. אפשר להגיד מנה חד אלפיים בלילות. אבל אנשים מזרחים נגד המשטר לא יכולו לעשות שום דבר רציני. בהונגריה, לעומת זאת, זה לא היה מורגש. ומה שבטח ידוע לכולם, העניין של נובי סאד שלא קבעו את היהודים במשך 3 ימים והוציאו להורג בפונה. גם שם היה מורגש הפחד יותר אצלנו. לעומת זאת, בהונגריה היה אמנם פחד שיודעו ש... יש אנטישמיות, אבל לא היה מורגש אישי כל כך. והקהילה הייתה מנהלת את חייה באופן הרגיל ביותר, בלי שום הפרעות מצד ההונגרים? היו כמובן הנילשים האלה, רק מה שהיה המזל של היהודים, שהנילשים הם לוחמו נגד הורטי גם כן, הם היו אנטי-ממשלתיים יותר, אומנם אפשר לא עשה נגדם שום דבר רציני. בגלל זה שהם היו גם נגד הממשלה, אחרי שהמשטר לא דיכא את היהודים כל כך חזק שם. כמה זמן נמשך את השהות שלך בעיר קצ'קה? עד 44 במרץ בערך חזרתי הביתה, ומאי נלקחתי ל... במרץ 44 אתה חוזר בחזרה ל... לישראל. סליחה, לסובות איצה? במאי נלקחתי לסגרים למחנה עבודה. למחנה עבודה. מה קורה במשך כל התקופה הזאת בקצ'קמה? כלומר, אתה ממשיך לחיות ממש הכל כרגיל. יש לך קשר עם יהודי סובות איצה, עם יהודים אחרים. יש לי... לקהילה עצמה בקצ'מת, יש לה איזה שהם קשר עם העולם החיצוני, או שהיא חיה את חייה וזהו, ולא יודעת מה שנעשה מסביבה. היא ידעה את הכל שהיה נסיעה, יוכלו לנסוע לכל מקום שרצו. בתוך הונגריה עצמה. בתוך הונגריה עצמה. כן. ולי לא היה קשר עם המבוגרים, אלא רק עם הנוער. כן. בן כמה אתה היית? אז הייתי, זה בגיל 19. כן. כן. עם המבוגרים לא היה לי שום קשר, יש אחרי עבודה, התעסקנו היהודים. היינו ביחד, היה איסור לצאת לבריחה ליהודים, אז אסרו כבר ועם קבע, אבל אנחנו לא הגשנו כאן, אבל זה שגם די טוב ביחד. כן.
ולא היו שום הוראות מיוחדים בקשר ליהודים? אמר נכון לספר בהתחלה, זה היה פעם יחידה, בחיים שלי שקיבלתי מכות מהפשיסטים, זה היה בתפקה בקצ'קמל, שהייתי צריך להתקבל לעבודה, היה שם כמו שיש כאן גדנה קרושבר, היה שם איזה נוער שהיה צריך להיות, היהודים לרוק אותם לעבודה פעם בשבוע במקום גדנה. ולפני שקיבלת עבודה הייתי צריך ללכת להתייצב שם. נכנסתי לחדר אחד שהיה נראה כמו יותר כמו בנק, שולחן סגור, הפקידים ישבו מאחורנית, ונכנסתי לפנים ושואלו מה רצוני. אמרתי, באתי להתייצב ושבגיל שהיה צריך ללכת לגדנה שם. אז הוא אומר, טוב, בני, בואי תיכנס בפנים ופותח לי את הדלת שיכנס איפה שולחנות, ולא הבנתי שום דבר לכוונות שלהם. פתאום קיבלתי סתירה מאיזה פקיד שנפלתי מצד שמאל. חשבתי שאני אפול, אבל מצד שמאל קיבלתי מכה שנייה ששיחקו איתי כמו עם פינפונג, אחד הרביץ מימין, אחד משמאל, בלי שום סיבה. וזה ערך איזה 5 או 7 דקות רציפות, עפתי באמת כמו כדור פינפונג. ואומר, עכשיו בינת יכול להירשם, תן את הפרטים שלך ורשמות. מה שהיה מעניין, שהחזרנו אותנו, לוקחו אותנו לעבודה, פעם בשבוע, לוקחו למשל את תירז. תירז, לדור תירז. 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 אנחנו חתכנו את השורש. לוקחו אותנו לאיזה מחנה צבאי לנקות את החדרים, לשטוף, שובן את כל החשמה, ומה שיכולנו לקרקר, בכל מקום ביקרנו. לוקחו אותנו פעם למלות הרכבות עם שקי סוכר. אז סוחבנו על הגב את השקי סוכר שהם הוציאו את זה לגרמניה, ומי שם עדיף עם סכין, כל שק חתך אותו עם סכין. זה יום אחד בשבוע, זה לא היה מחנה, אלא מהבית יצאנו ברף חזרנו בחזרה. הייתם חייבים לעשות את זה. מובן יאללה. מה ידעתם בקצ'קמל על קהילות יהודיות אחרות, אם זה בהונגריה או ביוגוסלביה או במקומות אחרים? מעט מאוד. מעט מאוד. כמעט אפשר להגיד כלום חוץ מהמקרה של נובי סאב. על הרסיות בנובי סאב. כלומר, על זה שמעתם וידעתם בדיוק מה שקרה שם? כמו בדיוק, הם לא סיפרו, סיפרו שמה שהיה איזה טעות והתחילו לספר שכמה נשים נהרגו, אבל לא ידענו, אבל ידענו שהיה שם היו שמועות על נוויסד והסביבה. כן. גם בסביבה שם נהרג הדוד שלי, אבא של מגדה שסיפרתי לך, בצור האזרית ביותר של בושם מגדה. כן, איפה, באיזה מקום הוא נהרג? זה היה בכבר על יד נוויסד. באו שני אנשים בפנים, הוא היה עורך דין, הדוקטור בושם בו התלבש, והאישה עם שני ילדים היו שם באותו חדר, והוא התכופף ללבוש את עיניים, התחילו להרביץ את זה קדם שם בפנים, בפני האישה והילדים, ובקושי כבר היה יכול ברגליים להציל את החוצה, אבל יד הבית הורגו אותו במקום. הרגו אותו ממש במקום. שומעת שם. אז ככה זה קרה, לא רק איתו, אלא עם המון יהודים. שזה לא היה רק נובי סאב, אלא כל סביבה, הם התכוונו להתפשט כבר, אבל בסוף הורטיק נעצר בזה. שהורטיק לבד לא יודע מכל העסק, איזה איך שסיפור לך. בקצ'קמל הייתה התארגנות יהודית, כלומר הנוער היהודי נפגש, דיבר על המצב הזה שהיה קיים? הם כולם חולמו שיגמר המלחמה ויצאו לארץ ישראל, והגיע הזמן שאנחנו כאן להקים מדינה עצמאית יהודית, שהגישו את האנטישמיות ושומעו את התעמולה הגרמנית ברדיו והפשיסטי וכל זה, אז לא תראו לעצמם שיבוא השואה עליהם. אבל איך לצאת מהמצב הזה שהם היו בו? לא דיברו על כך? לא דיברו ולא יכלו לדבר. וזה גם אם אני מדבר מנועה מארץ ישראל ושומע שומרים למה לא התארגנו היהודים, למה לא יצאו למלחמה או שידעו שבטח לוקחים אותם להשמדה. זה היה משתי בחינות בלתי אפשרי. קודם כל, בעיר איפה ש...
יהודי אחד עשה איזשהו עבירה, אם הוא עשה או לא עשה את זה, שאומרו שראו שיהודי לוקח איזה מין מקלט ומשדר, משדר לבריטים וכל זה, ועוצרו אותו, רוצו לעשות צחוק יהודי או להרביץ לסתם. כן. אז בכל העיר התפשטה שהיהודים בבית הכנסת ובמפלגות ובבתים מציפים מרגל ומודים לבריטים ולמקיימה, שזה דבר היה בלתי אפשרי. ואז אם יהודי אחד עשה משהו, אז כל היהודים סובלו מזה, אז התחילו להרביץ, אז זה היה הסיבה להתפרעויות נגד היהודים. כן. אז מצד אחד היה להם חנויות פתוחות, יוכלו להרוויח, יוכלו לחיות, להסתובב ולעשות הכל. כל זה בקצ'קמת? לא רק בקצ'קמת, זה היה אחרי הרצח שהיה בהתחלה בעיר סובוטיצה, ואחרי הרצח בנובי סד, אפילו הרצח הגדול שמעטים נשארו בחיים. שמה הרבה חוסרו. אז אני אהיה עוד פעם שקט, אז כל אחד פחד שיעשה משהו נגד השלטונות, שיחיד, אז יערבו עוד פעם את כל היהודים. אז היה יוצא כאילו שהוא בוגד בעם היהודי, שילך להתארגן נגד השלטונות. ומצד אחד, מצד השני באמת לא יוכלו, לא היה להם מי להתקשר שם, למשל בקצ'קמת חיים לא זוכת בכמה מאות יהודים. מה הילד הזה היה יכול לעשות? קודם כל הם לא ידעו מההשמדה, מאושוויץ, לא ידעו מההשמדה של מה שהיה בפולין וכל זה, לא ידעו שום ידיעות. שום דבר לא ידוע על כך? לא היה ידוע. אז אף אחד לא יכול לתאר לעצמו שאני אלך עכשיו להרוג איזה חייל הונגרי או חייל גרמני לשפוט את כל העיר, מה אני עשיתי, גמרתי מלחמה, עשיתי משהו, הצלתי מישהו בזה. אז לא היה סיבה להתארגנות רצינית. אפילו בזמן שלוקחו את היהודים לאושוויץ, הם לא ידעו איפה הולכים, לא ידעו, לא שומעו על אושוויץ, לא ידעו שום דבר. אפילו לא ניסו לברוח, שמי שבורח מקבל כדור בראש, מי שהולך חושב שלוקחו אותו דבר, דבר כך יחזיר אותו, שאתה... מגיל 20 לוקחו כבר, תכף בשנת 2004 לעבודת קביעה, והם באו לחופש הביתה, בהתחלה. אז חושבו שלוקחים את היהודים למקום עבודה, אז יותר טוב ללכת למקום עבודה ואחר כך לחזור הביתה, כמו להיהרג בבריחה או התארגנות או משהו. הפרטיזנים ביוגוסלביה לבד לא היו בסביבה שלנו, הם היו מאחורי דונה, זה היה בפרושקה כבר המקום הקרוב ביותר. והמשטר שם לב על היהודי שהלך, כל פעם היה, ביקשו תעודות זהות וכל הדברים ברכבות. היהודי רק להתקרב שם, ושם היה גם הרבה כפרים של הפרוקסדויצ'רים שהם היו באמת אנטישמים. כן. זה לא היה שום אפשרות גם לברח, עוד לא יודע איפה ימצא את הפרטיזנים והפרטיזנים, בהתחלה לא היה כל כך הרבה, כמו בזמן של הסתרת הפרטיזנים. לא היה שום אפשרות להתארגן, לא היה סיבה להתארגן, לא ידעו שאלי יכולו להרוג את זה. ובזמן שכבר הרגו את הילדים, אז כבר לא יכול לעשות שם היה כאן בכלל. בתקופה הזאת שאתה נמצא בקצ'קמת, אתה מקיים קשר עם יהודי סובוטיצה, עם קרובי משפחה שלך, עם אחי? פחדתי רק במקרה שמישהו ממכלים נסע, במקרה אז התקשרתי ורציתי שידעו שאני נמצא שם. היו מקרים כאלה שמכרים שלך נסעו לסובוטיצה? היו לי מכרים בהונגריה שבאו לבקר אותי והם נסעו לבקר את המשפחה שלי והבקש המכתבי לא היה. כן. מה הם סיפרו לך כשהם באו לבקר אותך, כשהם נסעו לך? כל פעם להביא שהכל בסדר. באופן מעשי עד 44, פחות יותר. איזה חודש עד 44? התחילו בעצם לעצור את היהודים, גם כן להתחיל את הנכבדים היהודים בהתחלת 44, ובמאי לוקחו אותם, אפילו לא במאי, ביוני, מלעסוק מהיומיון, אני יצאתי בחמישי למאי, ואז שאני יצאתי מסובות יצא כל היהודים היו בבית, חוץ מחלק שלו, כולי טוב היה ישנו את המחמיר של הנכבדים, הם חוסלו כולם. פחות או יותר היה שקט, עוד לא ידעו מכל הרצח אצל הריבות. מדוע אתה חוזר לסובוטיצה? חשבתי שהזמן עבר כבר, שנשכח כל העניין הזה, לא יחפשו אותי, כמו באמת לא חיפשו אותי כבר, אז שבתחילת חיפשו אותי בבעלי. ומה חשבת, איפה יותר טוב להישאר בקצ'קמת או בסובוטיצה? לי היה חלום כל פעם לבוא לפרטיזנים.
כן. במיוחד באותה רגע שקיבלת את המכות האלה מהאומרים שסיפרתי אותה בהתחלה, חשבתי מסיבות יצא לי קשר יותר טוב לבוא לשם. כשהגעתי בחזרה לסוג הפיצה, שנה מקודם יוגוסלביה, התבל לי שאין להם שום קשר, לא יכול להיות שום קשר בפעם הזאת. כבר ב-44 זה, כן? כשאתה חוזר לסוג הפיצה. כן, שאצלנו לא היו פטרים, פטרים היו רק בסרביה, ומאחורי דונה, שם היה גבול, ולעבור את זה. ככה שגם כשם היה צבא גרמני, שם כל הזמן היה צבא גרמני, והיו האוסטר שם הברוגרטים שהתנתג יותר מהגרמני שבסביב הזום ממש שחטו את היהודים בימים הראשונים תכף, ובצוד האכזרית ביותר, קובעו את הנשים עד הראש בחוץ, הראש נשאר בחוץ, והתחילו לצרוף עליה, ונשיב על אנשים שמתו ככה שהראש בחוץ לבו, ובצוד הותחו גם אחד מה... אני שלי שאני הייתי באילות לפני המלחמה, ואני מכיר, הותקו לו את האוזן, והחליך אותו לאכול את זה, בצורה אחרת. זה אוסטשים אצלו. אוסטשים, גם עם הסרבים וגם עם היהודים. כן. אז ככה שלא היה טעם לעבור את האוסטשים, ואיפה נמצאים פעם איתנו, ולא היה שום קשר. תרשה לי לשאול אותך דבר מה. ב-42 אתה עוזב את סיבות להתעכן, בסוף 41 או בהתחלת 42, לקט 12? ב-42. אתה, מכיוון שהיית כבר פחות או יותר פעיל במסגרת אילגלית, לא הייתה לך אפשרות להצטרף לפרטיזנים? בדקת אפשרות כזאת? ניסית? אני אגיד לך, אנחנו הקלנו רק את הצ'טניקים. אני חושב שמה שצ'טניקים היו הראשונים שהתחילו להכין נגד הגרמנים. כן. שניקים לא היו מורדנים בצבא בזמנו, כן. רק גם כן בסרביה ביערות. כן. אצלנו באמת השניקים לחמו נגד הגרמנים, היו שפותחו את היריות נגד האוגרים גם כן נגד הפושים, והיו קבוצות קטנות ביותר. כן. שלא היה שום אפשרות להתקשר איתם בעליונות הדימון, רק השניקים זה היה ארגון ותיק מאוד של הסרביה בזמנו. כן. והם לא היו נותנים אימון באף אחד חדש נת ביניהם, וגם כן היו בפחד מתמיד שלא יתפסו אותם, ולא גילו לא אומר שאני צ'טניק, ולא היה גם טעם לזה שלא היה צבא של כמות הצטניק של צבא מורגן, פחות יותר חדש. בסוף 41, בהתחלת 42, לא מורגשת שום פעילות של הפרטיזנים של טיטו באזור שלך? שום פעילות. נניח, קרובת המשפחה שלך, מגדה, כן, היא הייתה חברת המפלגה הקומוניסטית, היא הייתה קשורה ל... גם כן הייתה קשורה עם הפרטיזנים, המפלגה הקומוניסטית לא הייתה הרגלה בקבוצה גדולה שאני יכול לשוק להיכנס ליער, אלא כדי איזשהו עמדות קבועות או משהו כזה, נעימות את הסגולת בפעולות חבלה, ובארגונים עוד התחלתיים, והיו בקבוצות קטנות שברחו ממקום למקום, צבעו את הסרות בצבע אחר, והגיעו משקפיים, ותחת שם מסוים, וגרו באיזשהו מקום כמה ימים, אך גם הולכו למקום אחר ש... כלומר, אני... לא היה צבא פרטיזן, זה היה צבא... יחידות מחתרת, תאים, תאים קטנים, מחתרים קטנים. אחרי שנתפסו כמה בתוך בגידה של ההונגרים של בנות הקומוניסטית הקודם, הם מגדו. כן. זה היה... ממש הרבה. כלומר, אתה הוצאת מכלל אפשרות להצטרף לאיזשהו תא מחתרתי כזאת? לא היה, לא היה קיים. לא היה קיים. היום ואז אתה מחליט לעבור לקצ'קמי. טוב, אני מבקש פשוט שתספר עכשיו איך אתה חוזר בחזרה לסובוטיקה, מה אתה רואה בעיר עצמה, כי בכל זאת חלפו כבר שלוש שנים מאז שאתה חוזר בחזרה. היו הרבה... איך אתה חוזר קודם כל? מה המרחק הזה שאתה עושה? המרחק לא גדול, לא גדול. אפשר להגיד, זה ברכבת רגיל בלי... נסעת ברכבת מקצ'קמי בסובוטיקה עכשיו? כשהגעתי בחזרה, אז ראינו מצד אחד מהמבוגרים הפחד, שחורים לגמרי. כן. שאז כבר היו שמועות שאולי ייקחו את היהודים משם, ואז היה כבר
בחברון, כמו בפולניה שהייתה משטרה יהודית, אלא את הנכבדים היהודים לוקחו לעירייה למעלה, שהיא מנחלה את העניין, הקלט הקשר בין השלטונות והיהודים, התחילו כבר לדבר שיקחו אותם לגטו, שבאמת לוקחו אותם לגטו. אולם הגטו לא היה קיים זמן קצר שהחשיבו אותם לגטו, אז מגטו עשו אותם לשיעיות, נקרא לסוג אותם, הביאו אותם בכלל למחנות. בהתחלת 44, כשאתה חוזר לסובוטיקה, הקהילה היהודית היא שלמה כפי שאתה השארת אותה, או מספרת אחת? הצעירים לא היו כבר בבית, כולם היו במחנה עבודה, במחנות עבודה. כן, והמבוגרים, הנשים? כולם שבורים. כולם שבורים. היו כבר שבורים שהבעלים לא בבית, הבעלים לא בבית, ויודעים עכשיו מי הגיל של הבן הקטן שיקחו אותו. אז כבר לא היו חופשות ו... מה קורה עם הבחורות הצעירות? גם כן מעבירים אותם למחנות כפייה או שהן נשארות בבתים שלהם? הן נשארו בבתים. כל ה... כלומר, נשים לא נשים. לקחו לעבודה? לא לקחו אותם. בין אם זה בחורות או נערות יותר צעירות? לא לקחו. לא לקחו אותם לעבודה. לאן לקחו אותם? לאיזה מקומות עבודה? אתה זוכר את הצעירים מצובות יצא? לקחו חלק גדול. הציעו אותם לאוקראינה. כן. ומעיר שלי שני פלוגות עבודה נפלו אפילו בשבע רוסיה. כן. אבל לצערנו הרב נהרגו שם ברוסיה מרעב. כן. בודדים חזרו הביתה, יש בירושלים אנגל, בגלל שסיפר שני גיסים שלי מתו שם, אחד מבידיים שלו מרעב. הרוסים טיפו בהם הרע מאוד, אמרו שאתם פשיסטים. היהודים. כשאתם עזרתם לגרמנים, וסוגלו אותם עם הגרמנים ביחד עם השבויים הגרמנים ולא קיבלו אוכל ומתו מרעב. וקיבלו מכות, זה שהם קטן בירושלים הרים את הרגליים שלו, מה שקיבלו מכות מנחיל מהחיים הרוסים. מה שמו? של אנגל. אנגל או קלר יעקב? אנגל גזע. הוא עבד בטופטן פעם, הוא גר בתלביות, יש שם איזה... תלביה? אז הוא היה בין הבודדים משני מכמה אלפים יהודים שחזרו מרוסיה והחיים לחזרו. כלומר, מכמה אלפים שלא חזרו, הוא היה בין הבודדים האלה שחזרו. כן. כמה אתה חושב שיצאו לחזית הרוסית, כן? מהעיר שלך, מסיבות איתן? מספר, אני לא יודע, אבל הרוב יצאו לאוקראינה. כלומר, הרוב הגדול של צעירי סובוטיקה יצאו בסביבה. היו אלה שלוקחו אותם לבור. כן. והם אח שלי. כן. והיו שלוקחו אותם לכמה מקומות ולא קטועים כמה היו כאן, פעם שם לפי הצורך, הלכו לעשות בשדה תעופה, לוקחו אותם לעבודה. כן. אז כבר לא היו חופשות. נתנו, כמו בהתחלה של מקומות עבודה, אז באו פעם בחודש הביתה ליום או משהו כזה. בגלל זה היה כבר העיר שבורה, היהודים היו שבורים. באיזה חודש בשנת 44 אתה חוזר לסביבות איתך? היה תחילת, לא זוכר, ינואר פברואר, כלומר בהתחלת שנת 44, כן? וכמה זמן עובר עד שמרכזים את היהודים ו... לא, הגיעו לבית כבר שמעיר זנטה הקרובה שלנו. כן. ריגזו אותם קודם, כנראה שבסוף מרץ, בקרה, 44. את כל היהודים בלי יוצא מן הכלל. לוקחו והעבירו אותם לאיזה מחנה, ליסובות יצד, בדיוק לפני שלוקחו אותי לעבודה לסגדים. כן. הם הגיעו כבר לסובות יצד. ימים אחרי זה הביאו אותם לסגדים, גם כן. הם היו שם אלפים יהודים שם מכל הסביבה, עד שבעיר סובוטיצה היו בבית אנשים. כן. ומשם הביאו אותם לאושוויץ ומקומות אחרים. אבל זה היה עשו בסגד, היה איזה עיסוק של היהודים, היה בת שולמש בסגד, שני מקומות. איך שם המקומות עוד אותם? בת שולמש. מעיר סובוטיצה לוקחו אחרי כמה ימים שעזבתי, לוקחו אותם לגטו, ומגטו אחרי כמה ימים לוקחו אותם לבת של משהו.
ומהונגריה, מסביבה שמה של, של סגדים ומזנטה, שהיה חלק בזמני פעם, העביר אותם לסגדים, מסביבים העביר אותם. מתי אתה מגיע לסגדים? איך אתה מגיע לשם? חברים בגיל שלי. עם החברים? כן. כמה הייתם שם בקבוצה הזאת? אנחנו היינו שם, היו כבר מכל בולגריה כבר צעירים. לאן? לסגדים. אנחנו בערך... ‫הם בחורים שם. ‫-מסוגות יותר? ‫לא, מסוגות יותר. ‫כשמסוגות יותר לא קחו כבר. ‫מגיל שלי היינו אולי 20... ‫-20 אחרים? ‫-30. ‫מסוגות יותר. ‫-מסוגות יותר. ‫והיתר היו ממקומות אחרים. ‫איפה זה סגדים? באיזה מקום? ‫לא רחוק מגבול יוגוסלביה-הונגריה. ‫-הונגריה. איך הוא נראה המחנה הזה? ‫מה עשיתם במחנה הזה? ‫זה... לא היה מחנה, זה היה בית ספר, פעם, פעם הכניסו בגלל קש על הארץ, אנחנו שם ישנו, ומשם הוציאו אותנו לעבודה. איזה עבודות? הביאו אותנו לעבודה לגרמנים, להעמיס רכבות עם מזון ומה שהעבירו מהונגריה לגרמניה, גם נמסנו על אונייה, ששם עוזרה הנהר טיסה. הרבה עבדנו והעובדים הפציצו את הרכבות ואת הפסי רכבת, אנחנו צריכים להעמיד את זה מחדש ולמלות את הקטרים עם כל יכולת הפחם של קודם למשפך מגובה ששופט היה מופקד, אלה דברים צריכים להעמיד את זה מעבד. את העיר שהופצת, שהפציצו בה הרבה פעמים, מה שהיינו שם, אני צריך למכות את העיר, להציל את המוגרים שנגברו שם, את אחת האדמה. באיספדת, כן? באיספדת. אתם קיבלתם לאכול, קיבלתם לשתות במחנה הזה? כן. בכמויות משביעות רצון? פחות או יותר. פחות או יותר, כן. היו לנו, הקצינים הגדולים היו טובים. המבוגרים מההונגרים. כן. והתנהגו די אנושים. אלה החיילים והסמרים, הם היו די הגדולים שהיו אנשים ומכות, הם לא משהו במיוחד מסוכן ככה שלא נראה שם אף אחד. אבל הם היו יותר אנטישים. הקצינים הגדולים, המבוגרים, הם היו המפקדים של המחנה, והם היו אתם שוחחתם איתם עם החיירים, עם הקצינים, שום דבר? לא, היה דיסטנס, גדול, היה שום אפשר. אומנם היה בינינו שדיבר איתם. היו ביניכם? בינינו שהיו מהונגריה, לא מסובות איתה, שהיו פעם קצינים בצל הונגריה לפני המלחמה. כן. והיו מהונגריה ומכירים עד כדי כך שהיה הבטחה, אחד מהיהודים הבטיח לקצין הקרובה, תראה המלחמה בטח ייגמר לטובתנו, כדאי להתנהג איתנו בתור בן אדם ואנחנו נציל אותך אחרי זה. כן. זה עזב? הם החליטו שהם כל פעם משנים יותר מדי טובים, החליטו בזמן אלה שלושה ארבע מפקדים, וכל פעם פחדנו שלא מישהו יותר גרוע מהם, המפקדים הגדולים לא היו גרועים, עוד לא רשום. ובמחנה הזה שאתם הייתם, אתם הייתם הראשונים שהגעתם למחנה הזה, או שלפניכם היו אנשים אחרים? לא, אז התארגנו. אז בטח... הם הגיעו מכל המקומות, מהונגריה, ומגוסלביה, גם מערים אחרים, באמת שהיה בכיבוש הונגרי. שהיה בכיבוש הונגרי. וכמה הייתם שם בסך הכל? כ-200? כ-200. היו כמה מחנות ב... באותו העיר בסגל. באותו העיר בסגל זה היו כמה מקום. בכל מקום היה יותר גדול, המחנה שלנו היה במצרים, אז זה היה טוב יותר.
ויתר המחנות, היה לכם איזשהו קשר ביניכם או... ניסינו להתארגן, היה דוקטור... הגיע אחד גם כן מסביבת יוגוסלביה. כן. הוא התחיל לעשות נשק. וכאשר איתנו בעבודה פעמנו ביחד בעבודה, הוא אומר שאם יהיה זמן להגיש בזמן שיהיה אפשרות להתקומם, שנדע שלאן לפנות שהוא יהיה הכתובת, והוא יעזור לנו לשמור נפל את עצמנו יחלט על נשק. אבל מישהו נהרג עם כל המחנה שלו. הולדו אותם הגרמנים עוד לפני שיוכלו. חיילים גרמנים או קצינים גרמנים פיקחו עליכם בזמן עבודה, היה לכם איזשהו קשר איתם? כן, עבדנו מגרמנים והיו מוכרים גרמנים ששמרו עליהם. ששמרו עליכם מהכם, כלומר זה היה מין מחנה כזה משותף לגרמנים ולהונגרים? לא, זה היה מחנה הונגרים, וההונגרים הוציאו אותנו לעבודה לגרמנים. היה זמנים שעבדנו רק אצל הגרמנים. היו מקרים מעניינים. כן, מה נוסן? למשל, סחבנו לאיזה בית חולים עם הגרמנים שהביאו את הפצועים שלהם. סחבתי איזה קצין גרמני בלי רגליים במיטה. הלכתי עם חבר שלי לבוביץ' שאחר כך נהרג בפרטיזנים. היה לו שרשרת עם הנדבים בצבא. לחייל הגרמני? לא, ליהודי, לחבר שלי. איזשהו התקופה שסחבנו איזה ארון למעלה נפל מהחוצה, מהנדבים בחוץ. והחייל הגרמני, הוא הרגיש את המגן דוד, והוא לא יודע שיש עוד יהודים בחיים, כנראה. התרגש מאוד חיצי לצוג יהודית, יהודה יהודה, ושכח שאין לו רגליים, וקפץ עם יוניתן, נפל על פרצוף על הארץ. והיה מקרה אחר, היה לנו על החגורה סימן של השומר הצעיר, איזושהי סימן. לבודדים. לבודדים, כן. זה היה מקרה עם אותה חבר, גם כבר מצוי גרמני, אבל רק הגיש במגן דוד על האבדן של החגורה, אז הוא הוציא אקדח ועוצר לעלות אותה. הוא היה די זריז והצליח לגורה שלא הרגיש לב, הוא לא נותן אותו, הוא הלך לחפש אותו, הוא מקום והתחזר לך. הם לא ידעו שאתם יהודים? אבל שאילכם עם האדם, בגן דוד, זה... כמה לפי דעתך היו יהודים במחנות האלה בעיר סגל? זה שאלה זמנים שלוקחו שם מחנות ולוקחו משם... היו כמה מאות. היו כמה מאות. כלומר, אלה לא היו מחנות קבועים, היו באים אנשים שם לעבודה, עבור כמה חודשים, מעבירים אותם למקומות אחרים. כל המחנות הילדים היו כך, חוץ מהלכנו שנשארנו שם עד הבריחה. המחנה שלו גם כן העבירו לגרמניה. את המחנה? שאתם, שאתה עצמך היית בו? העבירו אותם, מסגדים, עם גרמניה, ואנחנו ברחנו. אתם ידעתם שמעבירים אנשים מהמחנות לגרמניה? אנחנו קיבלנו פקודה בעבודה. לאיזו מטרה מעבירים אותם? כשהם פרדו שהרוסים מתקרבים. כן. שלנו כל בידי הרוסים. ובבוקר קיבלנו הוראה, באמת לא אנחנו, ההונגרים קיבלו הוראה להעביר אותם לגרמניה. כן. ואנחנו ידענו מזה בבוקר, ואז היינו מוכנים להציע ולהיינו לפני אפשרות לברוח. אלא הגרמנים נתנו ברגע האחרון שהם צריכים עוד קבוצה שלא זכר בני האיש עוד לעבודה תקופה. כן. וצריכים להמיס משהו, אבל גם כעל הכבוד. ונפלתי בין אנשים אלה שיצאנו לעבודה. שם החלטנו לעבוד לאט שימשך, פחות עד הלילה, העבודה. כן. ובינתיים ידעו שנשארו במחנה, קיבלו הורה כבר לזמות ועם זאת. עד שאנחנו חזרנו מאוחר בערב, כבר חלק גדול לא היה במחנה. החלטנו הלילה מוכרחים לברוח. מי החליט על כך? אני בגין, אנחנו מיוגוסלביה, קצת נרסו בביצה יותר מאורגנים בינינו. כן. וכל קבוצה דיברה על זה, שגרמנים
יד מה לברוח. אתם... מדוע עכשיו אתם מחליטים לברוח? למה לא חשבתם שעכשיו גם אתם מעבירים אתכם למקום אחר לעבודה? או שמבטם רעות? ידענו את זה שבגרמניה אינם יוצא את זה לא כמו שהיה כאן, שידענו שבמקומות אחרים דיברנו עם דרוגות עבודה כאלה שהמצב שלהם הרבה יותר גרוע מאיתנו, וידענו שהגרמנים לא יחפשו להרוג אותנו במקרה שכאילו שאנחנו ניפול ביד הרוסים. אז אז היה כבר סיבה לברוח, שידענו שחשבנו לפחות שזה לא ייקח הרבה זמן. כן. ובאותו לילה ברחנו. כן. איך אתם מצליחים לברוח? זה סיפור מעניין מאוד, מבחינה זו. כמה אתם בורחים? אתה זוכר שמות של אנשים? היו כמה קבוצות, בכל שמות של אנשים שהייתי ביחד. היו הרבה טנקים גרמנים ויש סגלים, אז שני שנסוגו מגבול רומניה, מאיפה שהם היו לשם. הטנקים עמדו ברחובות כמו בדיזנגוף המכונות. כן. חיילים גרמנים וחמושים השתמלו בכל צד וצד. ולמזלנו היו הרבה פליטים הונגרים שבורחו מהצבא הרוסי ממרחקים עם רוקסקים על הגב. ממרחקים על הגב. אה, ממרחקים על הגב, כן. זה היה לא היו מילים יותר טובים כמו שאנחנו נראים. באותו הערב, מי שברחנו, לא זוכר מי, פגש איזה יהודייה שהתחבא, היא ברחה מהרכבת של אושוויץ, התחבא בתורות יר שם. ואנחנו קודם ביקשנו ממנו שתחפש לנו מקום, וידע איפה גם איפה אפשר לעבור, שלא יתפסו אותנו, היא חיפשה מקום ולא מצאה. אנחנו ידענו שהגברים בדרך כלל, ההונגרים המוצאים בבית, שהם לוקחו אותם גם כמצבא. אנחנו נצא לרחוב, כמו פליטים הונגרים, יש מקום להיכנס בפנים, להגיד שאנחנו פליטים הונגרים, ואני מתחבא שם בנושא אחת. עברנו בין עשרות טנקים גרמנים, הורינו הגרמנים, עברנו על ידם ממש, הם לא חושבו שאנחנו יהודים. נכנסנו לבית, היה לפנות בוקר, דפקתי בחלון, יצא איזו אישה, שמה אני רוצה, אמרתי לחפש דירה, בגלל זה שאנחנו פליטים ורוצים כאן יום יומיים להישאר, אנחנו מוכנים לשלם. הכסף היה לנו. אז היא אמרה, היא שמחה מאוד, ואתם לא צריכים לשלם, אנחנו שמחים שהיו הפצצות, הבריטים כל הזמן הוציצו. לפחות תהיה גברים בבית. היה בית גדול מאוד, שלוש קומות. קיבלנו דירה יחד מאוד מקצין גרמני שעבר את המקום. בעצם זה היה בית יהודי, ריחות יפה. ונשאר גם מזון בפנים שלנו, מזון לא היה, אלא ככה אני יכול לסלום את כמה ימים. היינו למקום השלישי, ותכף התחלנו לחפש איך אפשר להוריד איזה חדר מזה שההונגרים הגרמנים התפסו שבאמצעים כאן יהודים שלא רשות לבריחה. שואל אותי אחד מהחברים, מה יקרה אם האזרחים מעכשיו ידעו שאנחנו יהודים? אמרתי, אל תפחד, אם ידעו שאנחנו יהודים, אם יהיו לנו איזה אוכל גולש טוב. שואל אותי, למה? אם בדיוק שהמלחמה יצטרך להיגמר בסביבה הזו, והם יהיו שמחים של לעזור איזה יהודי עכשיו. בזמן שלוקחות יהודים יש סגלים, אז יצאו האזרחים בריקודים, במחולות, עם גיטרות, ושמחה היה כמו איזו חתונה שמתפתלים ליהודים. ושרו שירים שראו שהיהודים הפועלים, אנחנו שרינו בעבודה, עוברנו, חוק מאיתנו. אמרו, אנחנו חיסלנו את כל היהודים מהעיר הזו, ואתם גם כן עושים שם בהם, היו אנטישמים גדולים מאוד, סגדים. עכשיו, בגלל זה היה פחד, אז אמרתי, עכשיו אל תפרדו, הם ידעו שאנחנו יהודים, יביאו לנו גולש. לא עברו כמה דקות, דפקו בדלת, כולם נסחלו ורצו כבר לחנות מבורח. אני ניגשתי לפתוח, נכנסתי שעים גולש בי. זה בלי לדעת שאתם יהודים. בלי לדעת שאתם יהודים. Thank you.
איך אתם מצליחים לברוח מהמחנה? כלומר, לא היה שום פיקוח, לא הייתה שום שמירה עליך? לא, אני אמרתי לך שהיה בית ספר, ובית ספר היה שם. ואת השומרים, הם לקחו את רוב רובם איתם ללוות בגרמניה את החדר שלו קומי המחנה. שלא יברוך בדרכים, שבדרכים יהיה כבר אוכל במצב הרבה יותר גרועה ויש יותר אפשרות להסתלב. והשומרים מעטים יעשו איתנו לעבודה בגלל זה ששם שומר עלינו בעבודה הגרמנים, והם לא יודעו שתעבדו אולי את הנקודת תזוזה. אז נשארו כמה, והם גם כן היו כבר בפחד מעטמית השומרים שלנו, כבר לא היו כל כך רשעים כמו במשך כל הזמן שלא ידעו מה יקרה איתם. אז אחד מהמבוגרים מהונגריה לקח את השומר שם עד בשער לשוחח איתו על המצב. בינתיים אנחנו יצאנו דרך השער. כמה הייתם בקבוצה הזאת? בקבוצה 29. שאתה זוכר את השמות שלהם? היה גריד ושפעת לך. אתם, רגע, סליחה קודם, אתם כל הטיסה הייתם היו סובות איתם או גם עם... כל הייתם סובות איתם. תאמר לך שאתה שמות שלהם נמצאים. היה לבוביץ', שני אחים תומים, אחד שנהלה בפרדיר ונעד שנמצא כאן בפרדיר ושמריהו. כן. היה איתי גליד, פריימן, קראוזר, בק, מה קורה הלאה אחרי שאתם מתארחים בבית הזה? אתם מקבלים את הגולס לאכול? היינו שם איזה שלושה ימים, התחילו הפצצות, אז לא היינו פה בבית אלי עם הסקינים והסקינות שם למטה במרתף, עד שהגיע הצבא הרוסי. הצבא הרוסי הגיע ואתם נמצאים בעיר סגל? כן. משם עברנו לעיר סובות יצרה, עד יסוד לתוצאו הפרטיזנים. מה פירוש? אתם לא רציתם להישאר יותר בעיר סגל? אז אנחנו רצינו לחזור לראות מה היא בעיר שלנו. כלומר חשבתם שהנה עוד מלחמה נגמרה, אפשר לבוא הביתה? לקחנו לעגלה עם סוס, ועשינו יום יומיים עד שהגענו הביתה. כן. ומכירים שלנו שהכירו אותנו. אתם עוד חיים? ברחובות, אף אחד לא נשאר יודעו שהיהודים נהרגו כולם. דרך הראשונה שלי ללכת הביתה. כן. ודעתי בדיוק מה המצב בבית. כן. פתחתי את השער החיצוני, זה היה מן פרוזידור שם, החליט של החצר, והדירה שלה היו שם הרבה דיירים, הראשונה מצד שם. עכשיו נכנס בפנים. לפרוזידור, ואני אומר לחבר בחצר את הסתנות של אחותי. אמרתי יופי בבית, פותח את הדלת, בחדר הקטן את הדהור שנכנסים בפנים, אותה ארון עם הראי, כן, בבית. ערב בפנים בחדר השני, אותה מוטות, אותה דבר, פתאום מחדר השלישי נכנסת לזקנה, שלדוני מה אתה מחפש כאן. אז אני חושב, מה את מחפשת כאן? מה מזרח כאן? עוד רגע נכנס גם בעלה. אז שואלים, מי אתה? והלכתי עם שני חברים של האטומים שלא גרו רחוק ממני. אז יצא, אנחנו גרים כאן כבר שנים. אנחנו יודעים שזה שקר, חבר שלי היה לו... בוא נלך מה נשמע אצלנו בבית, החברים שלי. הלכנו לשני רחובות יותר רחובים, איך שנכנסים לאותה רחוב, אנשים מתחילים לברוח מאיתנו. מאיתנו, מרחוב. הגיעו את השליחים גם אותי, שאנחנו היינו ידידים מהבית הקודם. הגענו הבית, ראינו אותה מצב, ועזבנו אותה. אז הלכנו להתפלל. מה פירוש? באתם לשמה ואת אותו מצב בבתים שלהם גם כן היו... היו אנשים אחרים. איך אתם מתפתחים לפרטיזנים? אתם יוצרים בעצמכם איזשהו קשר איתם או שהם היו בעיר עצמה? היה להם מחנה שמה... בעיר סובות? נכון. ורגשנו שמה, התנדבנו שם. כן?
מי מקבל אתכם? היו לכם קשיים להתקבל? לא, שום קשיים, הם צריכים לקבל מתנדבים באופן מיוחד יהודים. כן. שביהודים היו לאמונה, אני יכול לתת גם כן, זה מעניין. בבקשה. שהיינו כבר כמה ימים, התאמנו שמה. כן. פתאום נפיע איזה בחור צעיר, היה יכול להיות 17-18, היה מיור בצבא. והיו שם הרבה פרטיזנים ותיקים גם כן, התיידדנו איתם, ביניהם עלי האחד שבאופן מיוחד התקלף לקבוצה של היהודים של התשע ומניד את כל המחנה ונסדר ומתחיל לספר שעכשיו מארגנים את הסיירים וקוראו את זה איזוויאצ'ים והוא רוצה מהמתנדבים להתנדבים לתפולות האלה ומי שרוצה להצטרף שיצא מהשורה קדימה והחבר הזה, הפרטיזן שיוצא בתיק איתנו, חבר'ה אבית תתנתבולטי, שזה מוות בטוח. חבר יהודי? לא, זה היה אחד מהסרבים, מסרביה. והיה חבר שלנו שהתחלף לתשע היהודי נהיר, שם כל הזמן יחד. שאלתי אותו למה, וזה אומר שהתפקיד שלו, לא יודעים מה זה תפקיד של סייר, התפקיד של סייר לעבור את הקווים הגרמנים לתפוס חיילים גרמנים חיים. אז רציתי לתת, אני אמרת לחבר בואי אנחנו נצא החוצה. הוא איתה בנו בכוח שאנחנו לא נתנדב בו, זה סייר. מי זה שלחת עליכם? שלא נתנדב, מי הפרט, לא בסוף פרטי, אני אמין את הפרטי. כן, כן, לא, אבל שלא תתנדבו לסיירת, מי זה שלחת עליכם? אחד מהפרטיזנים שהיה ידיד שלנו, אחד מהרדיקים, שהוא יודע מה זה סייר. אז נשארנו כל התשע, והנסדר לא הולכנו קדימה. וכמעט חצי מהשידה שהיו כמה כאלף איש, כמה 500 יצאו קדימה שהתנדבים לסיירים. אז הוא אומר, לפני שאתם מתנדבים לסיירים, אני אתן לכם ברירה לחזור לשורה, לנסדר. אני רוצה להסביר לכם מה זה סייר להיות. זה המפקד. המיור הזה, בחור צעיר מאוד. אז הוא מתחיל להסביר את הסכנה שצריכים לעבור נהרות וצריכים לעבור לערים איפה שגרמנים שולטים בו, לדעת מה את המצב, לדעת מה המצב של הצבא הגרמני, והתותחים שלהם וכל זה. ומי שרוצה הוא יכול עוד לחזור למסדר. אבל אני רואה שהוא סיפר את זה ביותר שחור כמו שזה באמת, כמה שזה מסוכן, כולם חוזרו בחזרה לשורה. כולם חזו בחזרה, בינתיים אני חשבתי שאולי אבי יליאשו וצעשרים היהודים שנמצאים במחנות עבודה או במחנה ריכוז שיכול להפיל אותם ולעזור להם אמרתי לחבר בואי נתנדב, אז הם לא רצו, יצאתי לבד כשיצאתי לבד, אחרי שכולם חזרו אז אני הייתי חשוב בין המיור, אולי שאני מרגל, שהמרגל הטוב יכול להיות סייף שעובר משל שני צדדים של הקו תקיר אליי בעיניי כאילו שהורג שואל אותי, תגיד מאיזה נאום אתה? אמרתי שאני יהודי אז נתן את דברים שקטרן, התחיל לצחוק עד עכשיו אני נראה למה אתה מתנדב והייתי נאמר ומכל האלף הפרטיזנים האלה הייתי יחידי שהתנדבתי לסיירים ולוקחו מיחידות אחרות, נוצרנו לקורס והחברים שלך, אתה משאיר אותם? משאיר אותם שמה, ויצאתי תכף, אומנם פגשתי בהתחלה יותר איתם, ואחר כך כבר כל פעם פחות אז יכול לספר לך את המקרה, הפגישה הראשונה עם היתר החברים עברנו לכבר בוימוק, איפה שהיה כבר גרמני שם גם כן הוא אחוז טוב בכל היהודים, לא היה אף אחד ואחרי אימונים אנחנו קיבלנו שם קוטש של שלושה ימים לפני שיוצאים לפעולה. בינתיים באים להודיע לנו שנעבור כמה פרטיזנים מהתושבים. אומנם זה היה רק עלילה כדי לאסוף את הגרמנים ולהוציא לחלק את הדברים. אז יחידות אחרות איפה שהיו החברים שלי, הביאו אותם גם כמו אותה כבר, הם הולכו לאסוף בבית. כל גבר מוביל 14 עד למעלה, איזה כנסייה ביום. הם הוציאו עוד לעשות את הקברים לעצמם, הם לא ידעו באז בתי מים, אז הם עשו בורות ובלילה שנייה חושך צילפו אותנו גם כן להשמדת של הגרמנים שם
התחיל מתבריות עם הליטה בבורות, וכל בור נכנס בדרך עשר וחמישה איש. כן, התחילו כבר יריות, ופתאום אני שומע אותו המיור צועק, איפה היהודים, איפה היהודים? אני רץ לשם, אבל לפני הגיע חבר יהודי אחר, הוא אומר שהבן אדם הזה אומר שהוא יהודי. אני רוצה שתברר. עליך הוא אומר? לא. הוא אומר לחבר שלי שהגיע לפניי, הוא אומר אחד מהגרמנים כאילו. שואל אותי, אם אתה יודע, תגיד שמע ישראל. שומעי שמע ישראל. מהתחלה זה טוב? איך התחלה, אז תגיד אשי יושבי, אז אומר לו אשי יושבי, תכף, אז אומר לו, הוא באמת יהודי. שהוציא אותו, הוא היה כבר בפנים גבות, אז הוא נותן לו את האוטומט, האנגלים היו לנו, נותן לו אותו, נותן לו שיתרוג את הגרמנים, שהוא קיבל גם כן הרבה מכות בדרך מהפרטיזנים שחושבו שהוא גרמני. דיברת בגלל את המכות, אין בחזרה, אז הוא בחר שהוא לא יודע לראות. אז הוא באמת תחסוך את ה... אוטומט, ותרבית אותנו, ככה הוא עשה את זה. ומי זה היה באמת היהודי הזה? הוא סיפר מאיזה הוא כבר, הוא סיפר לנו אחרי... נקרא יוגוסלביה או הונגריה? לא, הוא היה מהונגריה, רק הביאו אותם לדור לעבודה. המקרה השני המעניין היה, לפני שיצאנו לפעולה הראשונה, עברנו לעיר בויה, עיר גדולה מאוד. בויה. זה על הנהר דונו. כן. ושם הגרמנים פינו את המקום בלי קרבות. רצו לברוח שם את שיכול מתפרסם זאת. ואישו את האומרים שם בפנים. טוב, אני אגיד. הייתה, היינו חמישה פרקים שם לעבוד דרך בויה, ואיזה שהוא כבר. וזה מניע חיילים שאז התארגנו לקבוצות יותר גדולות. היה יום ראשון בבוקר, מגיעים לפויה, והייתי לבוש בלבוש, שכל הצבא שלנו היו מוגדים גרמניים, רק כובע פרטיזני עם הסימן. הייתי לבוש בבגדים שזה גנרל גרמני, שדיברתי, זה היה פרטיזני, והיה לי איזה חגורה רחבה גרמני, גם כן יפה מאוד, רק הורידו את ההטנקרייט ושמו את הסימן של הפרטיזנים למעלה. ובין החמישה שהיינו שם לא יהודים, כבר הייתי יחידי יהודי, הייתי יחידי שיודע הונגרית. נכנסנו ביום הראשי, רצינו לחפש איזה עגלה עם סוס, שלא נצטרך ללכת ברגל. והונגרים יצאו ביום ראשון, זה השבת שלהם, נתן ליחד ברחובות, איפה שהוא שנכנסים לחמישה פרטיזנים, ממש נפלו והתחילו לברוח. החלטנו ללכת לעירייה, לתפוס שם מישהו שמכיר משהו שיסביר לנו איפה אפשר להשיג את העגלה, את העגלה עם הסוסים. איך שמגיעים לעירייה, עומד שם ראש העיר עם כל הפמליה שלו, מקבלים אותנו כאילו שאנחנו הקצינים הגדולים וחיילים פשוטים, חושבו שאנחנו איזה קצינים גדולים שבאים לקבל את העירייה. הייתי כל הטקס שעשו, חשבתי שכדאי לנות בזה לאכול איזה ארוחה טובה. באמת, נזמינו אותנו למעלה, הביאו שם חמה וקפה וכל דבר, והייתי הדובר יחידי שהייתה חבר'ה שלא ידעו הונגרית. הייתה פתאום נכנס לי בראש, לשאול אם יש מישהו שכל ידע יש לו בית צוהר משלה. רציתי לשאול, שאלתי אותו, תגיד, מה עם בית צוהר יש לנו אנשים? זאת אומרת, יש לי סך הכל ארבע אנשים. אחד בשביל מכות, והשניים היו שיכורים, ואחד בשביל גניבות בגדים. הוא איזה יהודי שברח מהגרמנים ופרץ איזה בית וגנב בגדים. ואני לא גיליתי לו שאני יהודי. ואחרי הוא אומר, אני רוצה לבקר, וקיבלו אותי כל כך יפה, כמו שזה עברת מהגרמנים. ואני רוצה לבקר בבית צוהר. אז אחרי הלוחה יוצאים לבקר, קודם את השיפורים ראיתי, אני נכנס, וידעתי שכבר את יפנים גם יש יהודי ומתחיל בקור רם, לא נצייק, מה אתה מחפש כאן? אז התחיל לראות, אולי דמיין, נלמנו, למה גנבת?
הוא מתחיל לספר שהוא יודע שאנחנו כבר עם הסמל של הפרטיזנים שאומר שלא נברחתי מצד הגרמנים ורציתי בגדים אזרחים. למה ברחת? הוא מספר שפחד שיעלו אותו. אני התחלתי לקצת על ראש העיר. מה אתה מחליק אותו בבית סוהר? לא סבל מספיק, תוציא אותו תכף מיד. הוא התחיל לראות ממני, הוציא לי לו בגדים אחרים וכל זה, בדרך שהוא עולה למעלה, אני אומר, עונש כמו רבי נוחאית. מה זה? אל תפחי להם, אוקיי, יהודי. אתה אומר לא. כן. היה שמח מאוד, ובאמת, תבינו, נתנו לו לאחרון, נתנו לו בגדים, ובאמת, איך שיחזור, באיזה כיוון, שבו יהיו לו בעיות. במקרה השני באותה דרך, זאת אומרת, הסוסים כבר, עוברים דרך כבר, לא זוכר את שמו, היה שם איזה מקולת, אבל בכפרים היה מקולת כמו אצלנו, הכל בו שמוכנים דברים, שכלים נדבח, דברים כאלה. והיה איתי אחד מיוגוסלביה, אבל מרוסיה, הורים שלו. ויותר באופן מואב ידעתי. ורואים שמתעשים הרבה אנשים, זה היה בית פינתי, שם חנות מקולת די גדולה, ומתעשים שם המון אנשים. אז הוא אומר לי, בואי נפה את הסוסים, מה אנשים כאן מתעשים? שאנחנו פחדנו, לא הייתי שם גם קצת חיילים, אבל לא ידענו בדיוק מה המצב, שהכבר נראה התפנו מהגרמנים הלילה הקודם. מגיעים לשם, רואים שמבזזים את החנות. שואל, מי החנות הזה? אז הוא אומר, זה של יהודי, ואיך לא נוכל עד עכשיו, וזה היה תחת ברומבה עד עכשיו, וזה לא הספיקו ששם באו הונגרים ורושמו כל דבר מה שהם עושים בחנות, וככה לוקחו ולא הספיקו עוד לפי אותנו, אז אנחנו מבזזים אותם. נשאל אותם יפה, אבל זה יפה שבן אדם אחרי לבזז, אז אתה אומר לי בחוץ פעם, מה אכפת לנו זה של יהודי? אמרתי לחבר שלי, הוא אומר, בואי נעשות לאחורנית, פותחנו את הנשק, ושמנו שם עוד פחות 70 אנשים מהבודדים. איפה זה היה? באיזה מקום? כבר הונגרי אחד, זה לא זוכר, על יד בויה. על יד בויה. שם על יד החנות. לא יודע, מה אכפת לך? יהודי. תגיד בבקשה, אתה מצטרף לפרטיזן, ידעת להשתמש בנשק? או אתם הטיפה היהודים האלה? לא, זה לא היה בעיה אף פעם, כי אני לא יודע, אני אשתנה בנשק, רק שלא קיבל נשק ביד, ויראו ככה... כלומר, לפני קיבלת נשק ביד בפרטיזנים, לא ידעת, ולא החזקת גם בנשק. לא, לא, לא. כן. מה רציתי לספר? כן. אחרי כבר התחילו הקרבות, השתתפנו, צירפו אותנו שזה היה, הסיירים הזה שייך עוד לבריגדה השמינית של הוולבודינה. אחרי זה הגדל עכשיו. אז היו קרבות, אנחנו השתלשנו לרבוש כפרים, כיוון עוסק מימון דרבה. ואנחנו ראינו עם היחידה שלנו, רק בזמן הקרבות ששיתפו אותנו, וכל הזמן עברנו את הקורס של הסיירים. גרמנים של גרמנים, כל אחד היה סימן איזו יחידה שהוא שייך שמצריך שאנחנו מוצאים, איזה חייל שזין איזו יחידה, תותחן, הובלה לכל הדברים האלה. והיינו באיזה כבר שפרשנו בקרבות, החלטנו, אנחנו נשארים כאן הלילה, בינתיים היחידה שלנו כבשה את הכבוד השני כבר. בבוקר מתחילים ללכת, היינו אז כבר נדמה איזה 10 בסיירים, פתאום אני רואה שני גברים יחפים ובואים עם אגפיים אזרחים או עם מזוודה. ואומרים שם על החיים שלנו, צריכים לדעות מי הם, הופכים להיות חיילים בורחים. זאת אומרת, אני לא יכול לדבר איתם, אבל תלך תשאל אותם. אני עובד את הצד השני של הרחוב, יוכל לראות אותם, ואין אתם מי אתם. באיזה שפה? בהונגרית. אף אחד לא יודע הונגרית. מי אתם? אנחנו מהז'נדרמריה. לא יודע כמה ידוע לך, הז'נדרים ההונגרים היו הגרועים ביותר מה שהיה כאן בהונגריה, היו תגון מהנילשים, הם הלכו עם נוטות בכובע, והם רוצחו והרביצו, אתם יודעים, היו האנטישמים הגדולים ביותר. כן. ואיפה הנשק שלכם? ואנחנו חיבינו את זה, אנחנו רוצים לחזור, שאנחנו גרים באותה סביבה, שכבר הרוסים כובשו את זה, רוצים להגיע הביתה. אני מספר למפקד שלי.
ואנחנו לא ניתן לכם ללכת הביתה, אלא תיקח איזה 5 קילומטר כבר השני, ניקח אותם איתנו ונחקור אותם. אנחנו בדרך כלל בתחילים השבועים דיברנו יפה מאוד על החקירה. בדרך שהלכנו, אני מדבר איתם בהונגרית, ואני מספר להם שאנחנו הפרטיזנים לא שונאים את ההונגרים, אנחנו יודעים שהם קורבן של הגרמנים, והגרמנים גם לא כל כך אשמים, אלא היטלר שהכניס אותם למלחמה, ואנחנו שונאים מאוד את היהודים. אני אומר לה. אנחנו שונאים מאוד את היהודים, שהיהודים נותנים כסף להיטלר, שזה היה תעמולה גם אצל הקומוניסטים, שהיהודים עשו בהתחלה להיטלר, להגיע לשלטון. ואלא אנחנו שונאים את היהודים בגלל זה שהם נותנים לכסף לעלות לשלטון ולכן נגיע לקומוניסטים. אז אחת תכף פותח את הפה ככה בקלות, הוא אומר, אנחנו גם כן לא הרגנו רק את היהודים. לא הרגנו רק? רק את היהודים. הוא מספר איפה הרג יהודי כאן, ואיפה הוא הרג יהודי כאן, אנחנו מדברים איתם יחפה, אבל נבטיח להם שהם יגיעו לכפר איפה שאנחנו צריכים להגיע, שהם יקבלו תעודות, שיכולים להגיע הביתה, אחרי תתפסו אותם בדרכים, לא יכולים להסתובב, הצבא מסתובב בדרכים. איך שהגענו למקום הזה, נכנסתי לחדר השני איפה שאחד מהמפקדים הגדולים שאני ישב, אמרנו שהבינו שהם יכולים איתם. היינו אז כבר נדמה איזה 10 בסיירים. פתאום נראה שני דברים יחדים ובואים עם הפיים אזרחים או עם מזוודה. זה שם על החיים שלנו, צריכים לדעות מי הם, מוכרחים להיות חיילים בורחים. זאת אומרת, אני לא יכול לדבר איתו, בואי תלך תשאל אותם. אני עובר לצד השני של הרחוב, יכולים לראות אותם. אנחנו מי אתם? באיזה שפה? בהונגרית. שאומר, אף אחד לא יודע הונגרית. מי אתם? אנחנו מהז'נדרמריה. לא יודע כמה ידוע לך, הז'נדרים ההונגרים היו הגרועים ביותר מה שהיה כאן בהונגריה. היו פריגון מהנילשים, הם הלכו עם נוטות בכובע, והם רוצחו והרביץ את זה, היו האנטישים הגדולים ביותר. כן. ואיפה הנשק שלכם? ואנחנו חיבינו את זה, אנחנו רוצים לחזור, שאנחנו גרים באותה סביבה שכבר הרוסים כובשו את זה, רוצים להגיע הביתה. אני מספר את המפקד שלי, ואנחנו לא ניתן לכם ללכת הביתה, אלא תיקח איזה 5 קילומטר כבר השני, ניקח אותם איתנו ונחקור אותם. אבל אנחנו בדרך כלל בתחילים השבועים דיברנו יפה מאוד על החקירה. בדרך שהלכנו, אני מדבר איתם בהונגרית, ואני מספר להם שאנחנו הפרטיזנים לא שונאים את ההונגרים, אנחנו יודעים שהם קורבן של הגרמנים, והגרמנים גם לא כל כך אשמים, אלא היטלר שהכניס אותם למלחמה, ואנחנו שונאים מאוד את היהודים. אני אומר לה. אנחנו שונאים מאוד את היהודים, שהיהודים נותנו כסף להיטלר, שזה היה תעמולה, גם אצל הקומוניסטים, שהיהודים עשו בהתחלה להיטלר, להגיע לשלטון. ואלא אנחנו שונאים את היהודים בגלל זה שהם נותנים לכסף לעלות לשלטון ולכן נגיע לקומוניסטים. אז אחת תכף פותח את הפה ככה בקלות, הוא אומר, אנחנו גם כן לא הרגנו רק את היהודים. לא הרגנו רק? רק את היהודים. הרג? הוא מספר איפה הוא הרג יהודי כאן, ואיפה הוא הרג יהודי כאן, ו... אנחנו מדברים איתם יחפה, אבל נבטיח להם שהם יגיעו לכפר איפה שאנחנו צריכים להגיע, שהם יקבלו תעודות, שיכולים להגיע הביתה, אחרי תתפסו אותם בדרכים, לא יכולים להסתובב, הצבא מסתובב בדרכים. איך שהגענו למקום הזה, נכנסתי לחדר השני איפה שאחד מהמפקדים הגדולים שאני ישב, אמרנו שהבינו שהם יצאים איתם ג'נדרמריה. אומרים, חבל עליהם, אנחנו לא צריכים אותם, אין מה לחקור אותם, הם לא חיילים יהודים. שום דבר, אתם יכולים לחצב אותך. אז אמרתי לחבר שלי, הוא הכניס בפנים את הברזל שמנקים את האש בתנורים שם הבנויים שיש למטה ברזל עם חורים כאלה, ואם זה נסתם, צריכים לנקות שיקבל מנימת האוויר שזה יכול לבוא. התחלנו קודם מהחשבת האזרח לחיסן. מה קודם? קודם, שרפתי אותם איכשהו סיפר שעושה עם היהודים, ואחר כך חיסרנו אותם. אני רוצה לספר איכשהו נפל בפח הזה, שאנחנו גם כן לא הורגנו
רק את היהודים. תגיד לך שאתה כל הזמן משרת באותה יחידה, או שאתה מובר ליחידות? שם עברנו פעולות די קשות. יחידות, אני מדבר על יחידות, באיזה יחידה אתה משרת? משם אני עובר מדרגה השמינית לדיוויזיה 51. כן. שם הייתי כבר אחראי על הסיירים. לא בדאגה סגן, שדאגה לא קיבלתי עד כדי הגמר המלחמה ועד חתימת צל הקבע. לא חתמתי ולא קיבלתי, אבל בתפקיד הייתי בתור סגן. למה מעבירים אותך לדיוויזיה 51? את הסיירים כנראה שבארמיה השלישי זה היה. כן. זה שייך לדיוויזיה לארמיה השלישי. לא היו סיירים, אף התחילו להתארגן. כן. אבל יש לי יחידתיים ואחר זה של הדיוויזיה. כן. זה הייתה יותר גדולה שהיה את זה לפני, את הפעולה הרצינית שהפכתי את הלימוד זאת, הייתי צריך לסרגן אינפורמציה על האויב. כן. ולמה היה כבר ניסיון מהבריגדה, אז אחדים איתם העבירו אותנו לדיוויזיה 51. ועד סוף המלחמה אתה בדיוויזיה הזאת? כן. באיזה אזורים לחמה הדיוויזיה הזאת? התחילה עוד בבצ'קה. כן. כך עברנו חלק של הונגריה. חלק של הונגריה ממש? ממש הונגריה, שיקלוש לסביבה הזו. עברנו על יד אוסטריה בסלבוניה. כן. זה הרים פפוק. ואחרי זה עברנו לסלובניה, מריבור ומר עד גבול אוסטריה. עד גבול אוסטריה. עברנו את אוסטריה גם כן. אתה פוגש גם ביהודים נוספים במסגרת שירותך בפרטיזנים? פוגשתי יהודי יחידי שסיפר לי שהוא יהודי, אבל הוא היה לגמרי אחרת, לא מבצ'קה. מאיפה? מאיפה מקום? אם לא טועה, הוא היה מבוסניה. אה, מבוסניה. מה שמו? אתה לא זוכר? וזה היה היהודי היחידי שאתה פגשת בפרטיזנים. סיפורים שמעתי הרבה על יהודים שהם ידעו כולם שהם יהודים, גם כי הלכתי לשרשרת כסף עם מגן דוד, שהם כל פעם ביקשו ממני שאני אוריד את זה, וזה היה אצלי כמו כניעה, רציתי להוריד את זה. מי ביקש ממך שתוריד את זה? גם המפקדים וגם החברים, שאנחנו באנו מביל הגרמנים, עשינו פעולות יפות ומוצלחות די הרבה, ומוצלחות פחות, אבל... היינו מסתובבנו כולת מבינה גרמנים, הייתי שלושה ימים למשל בעיר עוסק. כן. תוך הגרמנים ממש. הגרמנים ישבו ממש עדיין בתוך העיר? כן, צבא גדול מאוד. הודות לידיעות שלנו, תופסו את העיר בכלל. כלומר, אתה נכנסת לשם בתור... אנחנו עברנו ארבע נשים את דרבה. כן. בין העמדות הגרמניות, יום קודם. זה לא יום, זה יומיים, שלושה ימים לפני הפעולה. אנחנו הסתכלנו שעל יד אסבת הנהר יש יערות. כן. הסתכלנו מעצים איפה העליות של הגרמנים, ידענו בחזרימה של המים, כמה ייקח את הסירה שלנו, כשאתה עובר כאן אתה יכול ישר ללכת, שצריך יותר נצא בין שני עמדות. אחד נשאר עם הסירה, ואנחנו נכנסנו שלושה לעיר. ממש לתוך העיר עוד שיחה. לתוך העיר, והיה לנו אחד ששתיף פעולה איתנו, אנחנו התחייבנו. אנחנו בעצם לפי התוכנים צריכים להיות רק יום מקסימום יומיים, אבל לא הצלחנו לקבל את ה... לתפוס בעצם לשמח שקורא אצלנו, לתפוס גרמנית, נשארנו את הלילה השלישי. ואז תופסנו, סמר גרמני במקום קצין, זה היה לנו מאחות מוצלח, ואיבאנו אותו לקו שלנו. זאת גם הייתה מטרה שלכם להיכנס לעיר לתפוס? לתפוס. לשון קורא זה לתפוס חיה, אם אנחנו היינו אפילו הולים לא יודע כמה גרמנים לא ביצענו את הפעולה, את התפקיד, את הפיצה, לתפוס לאדם חייל שיכול לדבר, שיכול לספר לנו, שאנחנו כל פעם תפסנו, הוא לא יכול אף פעם לשקר לנו, שאני יכול לספר לחייל הגרמני שתפסת אותו, אפילו איך עומד על הפקד שלו, איפה שהיה לפני שבוע ימים, סיפרתי לו כאילו הייתי חי איתו ביחד. שהיינו כל פעם שבועים וכל פעם ידענו אינפורמציה. ואני קודם כל התחלתי לספר לו על יחידה שלו, ביניהם שאלתי שאלות שהיה ידוע לי, לברר אם הוא אומר לי את האמת,
בין השאלות הכנסנו שאלות שלא היו זו עלינו. אז ידענו כבר את המצב שהוא מחקר או לא מחקר. והיו בודדים שלא דיברו שהיו פחתם מתמיד, אנחנו אומרנו שאנחנו לא נעשה בצורה כזה ביותר, אם הוא לא יגיד את האמת, אם הוא יגיד את האמת, יש לזה מחנה שבויים ויש לזה בחיים. כן. דיברו, לא היה מי שלא דיבר. אז התחבנו שמה וחיפשנו דירה איפה שהקצינים יקרו בחוץ למחנות. ולא הצלחנו למצוא המילה כזו. בסוף עמדנו שמירה, כאילו שאנחנו שומעים על איזה בית שאיזה מפקד או משהו כזה, אבל חייל הגרמנים שומעים אותה את הסיסמה, הוא אומר את הסיסמה שלו, אנחנו יש לנו כבר סיסמה גרמנית, ואחר כך אנחנו יכולים להסתובב במובן מפקדים גרמנים. זאת אומרת, מלמדים גרמנים. מלמדים גרמנים, הסתובבנו עד שתפסנו כל בהנחה ועברנו. באיזה חלק של העיר? אני יודע שאוסק מחולק לדיסן בגורניגרד ודולניגרד. דולניגרד. אתם הייתם בדולניגרד. איזה מקום? בדולניגרד. זה לא במקום אחר, זה עשרות ומאות פעמים שעברנו ותפסנו. לא רק בעיר אוסק, אלא גם במקום. כל המקום הזה היה תפקיד שלנו. אבל את הגבולים רגעו לתפוס שומרים או משהו. לשונות? נגד איזה צבא אתה נלחם בתקופה הזאת שאתה היית לוצר בידן? נלחמנו נגד ההונגרים, נלחמנו נגד הגרמנים כמובן, נגד איטלקים פחות או הכי מעט. איפה? באיזה מקומות? הם היו בסלובניה עוד. חיילים איטלקים? מעט מאוד. הכרתי עוד את האיטלקים שהם היחידים שנשארו בחיים, זה שבי שלנו. והיו שם, אם שמעת מהצבא הרוסי שברח, זאת אומרת שעבר ללחם את הגרמנים מגנרל בלאסוב. כן. אנחנו קוראנו להם צ'רקסים. כן, רוסים שלא קמו לטובת הגרמנים. כן, כן. כלומר גם נגיד אלה. נגיד אלה. כן, כן. היה לך נגיד אוסטשים? כן, כולם. כמובן, גם אוסטשים. דומי פעמים גם כאילו, כולנו את זה עם עשו ביחד. צבא אחד, רק היה יחידות בשביל בודדים, דומוגרנים ביחד, רק ההבדל זה היה כמו אסס ומרצמאכט, הדומוגרנים היו מקבלים צו קריאה והאוסטשים היו מתנדבים. כן, כן. היה איזשהו יחס שונה מצדך כלפי האויב להתחשב במוצא שלו. האיטלקים לא שמים ריקה, האיטלקים היו חיים איתנו והיום לא שויים לי האיטלקים, אז שום שימה כלפם. והחיילים אני אעשה את זה. לא היה שום היום. וכמובן שנפל בידי אסף, אז טיפלתי בו אחרת כמו שנפל בידי דומו ברנת. אבל זה הסוף של הלילה אותו הדבר. זה אותו דבר, כן. גם דומו ברנת? כלומר, הפרטיזנים היו מחסלים למצלת? את כולם. לא, אני מחליף מי מלחם. עד סוף המלחמה. בסוף המלחמה כבר נשארו, גם כאילו בסביבה של המלחמה, אלפים, אלפים, שכבר לא יכלו לבורח, אם רצו לבורח לאוסטריה, למצוא את עצמם לאנגלים, אנחנו עצרנו להם את הדרך, איך שלא הצליחו. אתה הסתלת את המוצא הלאומי שלך? אף פעם לא. כלומר, לא יצא לך. לא יצא לך בזה. גם קרה לי ויכוחים לפעמים, אפילו מכות בעניין זה יצאתי. מכות בעניין זה? עם הפרטיזנים? כן. עם החברים שלי לסייר. מה למשל? היינו בעיר שיקלוש. בהונגריה. בהונגריה. כן. הוא היה סיפור ארוך, איך שבאנו משם עד לשם, בעיר שיקלוש, שנכנסת לזה כבר אחרי הקרבות, אנחנו לא היינו בכיבוש העיר. שם הגיעו בחזרה יהודים בודדים. יצאו התפקיד שסיים אחרי הכיבוש, אנחנו הלכנו לבתים לחזק לאיזה חייל פצוע נשאר או התחדה מישהו שחיבט הבגדים לא נשאר שם, אז רק שלא יצטרך לברר, לא יתפוס אותם.
לייצר קבוצות של שניים משניים. אז זוג אחד חזר בחזרה, ומספר שמות איזה יהודי בחוצה שגיל צבא לא רוצו להאמין לו, בסוף הוא מולד את הנכנס להם נוכיח שהוא יהודי. הוא מספר שעד את איך הוא נוסע לא מכיר אותו. אז הוא אומר, ככה אתם יהודים, אתם מחזיקים כל הזמן בעצמכם. הוא גם כמובן לראות פעים רק כמו שאמר, כמו שאני אמרתי אז לז'נדר האנגלי הזה. אתם יהודים לוחמים בגלל זה שהיטלר עכשיו שנתתם לו קודם כל כך הרבה כסף, שהוא השתלט על הקומוניסטים, לוחם נגדכם, בגלל זה אתם לוחמים. הוא אמר לך את אותו דבר? כן, הוא מלא, אז תפס את הכיסא ושבעת על ראשך. כן? הוא בעניין. מי זה היה? פשוט פתחת? לא, פתחת. חוץ מזה, היו קונפליקטים בין הפרטיזנים? לא, לא, שם לא היה. אני יכול לספר לך מקרה יותר מעניין, שהמפקד שלי בהתחלה היה חייל גרמני שלא ידעתי שהוא גרמני. חייל אס-אס שהיה, חמל אס-אס שפרח לפרטיזנים, והוא היה אחזרי כלפי הגרמנים יותר כמו הפרטיזנים. פרטיזנים עצמם. ואז מיקרו נדע לי, זה היה להם איזשהו חג, קריסמס או משהו כזה. כן. משחתי באיזשהו הארץ, איזו מקום, אז הוא אומר, ניקולה קוראו לי, הוא אומר לי, ניקולה לך ולי יום, היום חג. כן. וכי הפרטו שלו נפרד, הוא השנוע נפרד, חשבתי שהוא רגע יהודי. אמרתי לו, מה, אתה גם כן יהודי? הוא אומר, לא, אני גרמני. איך אתה מגיע לכאן? כן. הוא מספר שהוא היה בכיבוש בלגרד. כן. ואמא שלו הייתה צ'כיה, מצ'כיה. ואבא לא היה גרמניה, ואבא שלו גרמני, לא תחלטתי איזשהו יהודי בלגרד חיים. אח שלו נהרג באוקראינה, אסף גרמני, הוא לחם ביוגוסלביה. אבא שלו גם כן היה באיזה מקום בצבא, והשנים כותבו לו שתבואו מאחר הביתה, שאימא שלה לא קחו לאיזה מחנה. אז הוא ביקש, אם הוא לא חוטש לשדה ולשחרר את אימא שלא רוצה לתת לה. אז הוא החליט להתנקם בגרמנים, לא עבר לתת. אחרי המלחמה הוא רוצה להתאבד, הוא ירה בעצמו, אבל הוא לא מת. אתה פגשת, אם זה בין הפרטיזנים או במקומות האלה שאתה הסתובבת, ביהודים לא מקומיים, או בפרטיזנים לא מקומיים, כלומר, ביהודים שנגדו מארצות השכנות בתוך יוגוסלביה עצמה. לא פגשת להם מקומיים. אומנם פרטיזנים היו, שמעתי שהיו מרומניה, סיפרו יהודים? יהודים מרומניה שעבר הרבה, הוא נפגע בעין עם שכלל הלחם שהפרטיזנים סיפרו עליו. כן. עוד מקרים כאלה? הוגשתי כבר אחרי זה ששחררנו מקומות יהודים. כן. כמה מקומות, כפרים, היה מקרה אחד מהשני. זה צעיר שכואב לאט היום, בכיבוש בחרבטיה. לא חיים כשנוצר, וצבא ידעים כחיפושים. שאומר, אתם מחפשים אצלי, אני מחווה ילדה יהודייה. עוד שיפרת לכם, אחי. זימר לי הילדה יהודייה, את ה... קוראים שלו לוקחו הגרמנים, החורבטים לא זוכרים, והיא נשארה כאן וחיביל אותו נשק כל הזמן, אתה בא עוד עצמי לחפש גרמנים. וכאב לי עוד הלב, לא נאמין בקרבות הסימא אז, והיינו בצוסה, אבל אני נזכרת את השם שלה כבר, כבר קטן, ולא יכולת לחפש את הילדה. וזה עד היום כואב לי מאוד ששארתי את המקום ולא שם במשמע. תגיד בבקשה, על גורל יהודי אירופה ויוגוסלביה, ידעת משהו בזמן שאתה כבר נמצא בפרטיזנים? לא. שום דבר? עד שהשתחררתי, לא ידעתי. בעצם אחרי המלחמה כבר שמעתי שמועות ולא ידעו עליה עד, אפשר להגיד, 45 אוקטובר. נדע לי רק אוקטובר? 45 נדע לי רק שנרגו. בין הפרטיזנים, המפקדים, בהרצאות, בעלונים שפרסמו, לא דיברו שום דבר על זה ולא נאמר שום דבר על זה. אתה יודע על מקרים שאיזושהי פעולה פרטיזנית הצילה יהודים או עזרה ליהודים? לא שומע. לא היה, בפרטיזנים היה קו
אז הם היו כולם מתנגדים. כן. והם כולם באו שהגרמנים הורגו את אבא שלהם ואת אמא שלהם, שרפו את הבית והשכנים וכל זה, ובאו בתוך נקמה, לא בתוך שהם קומוניסטים או משהו כזה, הם באו לתוך להתנקם בגרמנים. כן. וכל פעולה שלהם היה רק להתנקם בגרמנים. אתה יודע על יהודים צ'טניקים או על מקרה בגידה מצד יהודים? אף מקרה אחד? לא שמעת? לא שמעתי. גם אפילו פה בארץ לא שמעת מקרים כאלה? כלומר, בזמן שאתה כבר נמצא כאן, לא שמעת מקרים כאלה? לא שמעתי ולא מתאר לעצמי שהיה מקרה כזה. היה ממש בלתי אפשרי שיהודי יהיה בוגד, שהיהודים עד כדי כך סובלו, לא יכול לתאר לעצמי, זה לא יכול להיות בן אדם שאת אבא שלו, את אמא שלו הורגים, הוא ילך לבגוד ולא מתקבל לדעת. אתם ידעתם על מהלך המלחמה באירופה? על תבוסות, על ניצחונות? לא היה מוזמן לחשוב בכלל על זה. לא האזנתם אף פעם לרדיו? לא הייתה שום תעמולה בין הפרטיסטים? לנו לא היה, אני אספר לך איך אנחנו היינו חיים ואיך אנחנו היינו אוכלים. לא היה לנו אוכל, אז אמרו, לגרמנים יש. תיקחו מהם. איפה היה רדיו? טרנזיסטור לא היו קיימים. לא היינו שום רדיו, לא היינו תחבורה. תפסנו איזה אוטו גרמני, עד שהיה בפנים בנזין, נסענו בזה, אחרי שרפנו אותו. לעולם לא היו מחסנים. אנחנו ימים ולילות ישנו בגשם, בשלג, בהרים, ביערות. אמנם לי היה עוד הקל ביותר שבתורסי הליסחות לוקחת מבתים פרטים אוכל, בכוח או לא בכוח, זה לא משנה. במחלים אחרים היה אפילו אסור את זה לעשות. ואני הייתי בבוש, למה שאצלנו הפרזן הולכו בשבט בלי נעליים. אני הייתי כל הזמן לבוש. שכל יחידה שתפס גרמנים היו צריכים לציורת להביא לסיירים לחקירה. אנחנו חיסרנו אותם. וכך שאת הבגדים אנחנו לוקחנו. שלא היה לי מחסור, לא במזון או בגדים. אומנם היום או אפילו יומיים קורה שלא יכול לאכול בהחליטה, אז אני יכול לאכול כמה שאני רוצה, שלא היה בעיה. אני אפשר לסחוב איתנו, היו לנו סוסים ועגלות, פרדות, כדי שסחבו את העגלות עד שמתו מרעב או מגשם או מקור. אתה יכול לספר על איזושהי פעולה פרטיזנית שנחרטה בזיכרונך עמוק? יש הרבה. לא, אבל אחת שבמיוחד. אתה סיפרת לי כמה פעולות יפות. היה איפה שאני הייתי פעם בצרה גדולה ביותר, זה יצא לי טוב כל החלום. כן. זה היה שלושה ארבע ימים לפני כיבוש עוסק. כן. קודם כל, שם אנחנו עברנו הרבה פעמים את הנהר והצלחנו לתפוס גרמנים. בכמה וכמה מקרים. יום אחד הביאו אותנו לא בעוסק, אלא מצד ימין מעוסק, על יד תחת איזשהו כבר. שמות של כל המקומות לא יכול לזכור. וקיבלנו, היה כבר חושך ערב, קיבלנו את העולם לעבור את הנהר. תפקיד הראשי שלנו היה אפילו לא לתפוס לשון, זה היה מקרה יחידי, אלא בגרמנית, לסרוק אלונים שהמלחמה ייגמר ושהם ימצאו את עצמו, לא ראינו שום דבר משם, האלון הזה ימצא את עצמו ואחרת הם נופלים. זה תמולה. ואם אפשרות זה היה התפקיד השני, לתפוס רק לשון. ואנחנו, לא היה לנו זמן לבדוק איפה העמדות הגרמניות, שום חכנה מוקדמת היה ממש חושש שהגענו, לא היה סירה מוכנה שום דבר. היינו צריכים אז שמונה אנשים לעבוד דרך, אנחנו באנו שניים, שלושה, ארבע, אז היינו צריכים שמונה איש לעבור את הנהר, והיה דיוויזיה 12 באותו הגזרה של הנהר, מצד שלנו, מותר לי לקחת. היה גזרה דיוויזיה 12 באותה גזרה איפה היינו צריכים לעבור את הנהר. התרגשנו מאוד על המפקד שנתן את ההוראה לעבור, שזה ממש כמעט התאבדות בלי לדעת לאן אתה הולך, איפה האויב, ואיפה העמדות, ואיך, אין לנו סירה שום דבר. בסוף הוא אומר, אני אדאג להם בשביל סירה. שם היה תיקור של הנהר, זה נהר צר, והמים מהירים מאוד.
אני זוכר את החודש במקרה שטבלת את עצמי במים, זה היה בחודש מרץ. 45. 45, ובחודש מרץ שם היה קר מאוד, והמים קרים מאוד. קיבלנו איזושהי סירה שאנחנו צריכים לעבור. אז איפה נעבור? מאיפה? אז לא, המפקד הציע לנו, תחזרו. ושהוא שאל מהיחידות של הדיוויזיה 12, איפה הכי קל לעבור, איפה המרחק הגדול ביותר בין העמדות הגרמניות, אז הוא הציע לנו שאנחנו במים נעביר בחזרה נגד הזרם את הסירה, ומנקודה מסוימת לצאת. בלי ברירה, בלי רצון, זה היה פעולה יחידי שיכולנו להגיד שכולנו התנגדנו לפעולה הזו, שבלי תכנון. הוא יחייך אותנו, אנחנו נכנסים בסירה להעביר את זה. איך נכנסים לסיר לא יכול לקבל שמונה אנשים שהמים כמעט שעולים למעלה. על יד זה אנחנו מתחילים עם המשוטים לנסות לעבור למעלה, וזה לא הולך. להוציא מהמים את הסירה, זה היה הסכנה שהגרמנים ירגישו בנו, שזה המרחק לא גדול בין השני גדות הנהר. וזה עושה רעש, יש שם ירק בסוף, זה נטבע שרשרת, וזה עושה רעש. פחדנו, אם הזרם לא מרגישים את המשותים ככה, ואם הם שומעים רעש של שרשרת או מכות או משבר עץ, זה שומעים יותר טוב, במיוחד היה כבר חושב. ראינו שזה לא הולך, יוצאים חוץ, אמרנו, אנחנו לא עוברים הערב, זה בלתי אפשרי עם הסירה הזו, לא יכולים, קודם כל שמונה איש לא נכנסים בפנים שהמים כמעט נתמלאים, ולא יכולים להגיע למקום. אז הוא אמר שהמילה המלאיבה ביותר, אומר אתם פחדנים. זה לסייר באופן מיוחד שזה הצבא, כמו שאומרים כאן, טייסים, השוגר הגדול, חסרים השוגר הגדול. להליב בצורה כזו של פחדנים, אז קרב לנו מאוד. היה שני אנשים שלא ידעו בכלל לשחות. אמר אתם, אני מוכן לעבור ממקום איפה שאנחנו נמצאים, תוציא את השני אנשים אלה שלא יודעים לשחות. הסכמנו, אנחנו שישה נבור, גם שמונה, והוא סידר לנו, סידר לעזרה, מיחידה של הדיוויזיה 12, סירה גדולה אחרת, ממקום אחר יצא, אני לא יודע, 15-16 חיילים, במקרה שירגישו בנו הגרמנים, שאנחנו עולים על עמדה, הם יפתחו אש על הגרמנים שאנחנו יכולים לעשות, בסגל. אז אמרתי לחבר'ה, קודם כל תוריד את השינלים, את המעילים, ידעתי ש... הפעולה יהיה לא מוצלחת. תוריד את השינלים שלא נהיה כבדים. את הכדורים, רימוני יד והכל, מלינו את הכיסים הרגילים הקטנים, ומתחילים לעבור עד הנהר שישה איש. היינו כבר באמצע הנהר ששומעים שהם מורידים רק מהגבעה למטה למים את הסירה שלהם, שרצו איזה 500 מטר, קילומטר מאיתנו. כשמודדים את הסירה והשרשרת מתחיל לצלצל. ושמחתי, אמרתי, חבר'ה, אנחנו הצלחנו. הגרמנים ירגישו בהם, אנחנו יכולים להתחמק כאן ביניהם. אבל מה קרה? אנחנו היינו כבר מטרים או סנטימטרים מצד השני של הנהר, פתאום מרגישים שיורים את הריקות שמאיר את המים, ומתחילים לראות באמת עליהם. ושמע שאנחנו צעקות, פצועים, והם באמת נהרגו כולם. אנחנו, מה קרה איתנו, אני לא יודע, היום זה נראה לי כמו חלום, אני אומר כשאתם שאני שוקע מתחת למים. מתחת ליד אני מרגיש, מחזיק את האלונים, היה לי אוטומט רוסי ככה, על הגב שלא יכול... מה היה לך? אוטומט רוסי זה שמשילו שתיים כדורים, רימוני יד בכיסים, הכל כבד, ואני יורד במים למטה. עם ה... הסירה קיבל כדור, או שמישהו נבחר וזז הצידה, איך איבדנו את הסירה? אין לי מושג. אני שנמצא במים למטה, ולא מפחד, באמת המוח הפסיק לפעול, לא מרגיש שקר, לא מרגיש שבסכנה, אלא כמו שבן אדם יושם ומרגיש שיורד לי לשמוע. למטה. פתאום מרגיש שאין לי אוויר. קושי אני. את היד, אני החזקתי כל הזמן את העלונות והצלחתי לעלות פעם הראשונה מעל למים, ועוד מחזיק את העלונים כאילו שזה המציל שלי, זה החיים שלי, לא תופס לנו רק בסדר. הצלחתי לקבל קצת אוויר ועוד פעם ירדתי. אז עוזבתי את היד שלי יותר קל לעלות למעלה לנשום אוויר, ואני ראיתי את הניירות, איך שהולכות לפניי במים.
זה נבהלתי, שתיתי קצת מים וירדתי אותם למטה. אבל מה שירדתי אותם למטה, אז קודם כל יכולתי את האבזן בקלות. ולהוריד, לשחרר, ושם היו, נקראו אצלנו זה חביות ירושה, כדורים על איזה רגעים בפנים, וגם רימוניית היו קשורים לזה, זה הכל נפל על איזה מים. ככה עד שהשתחררתי ממגפיים, היה לי מגפיים של הגרמנים, של הלופטוואפן, והם היו חמים מאוד, וזה עם ריצ'ראץ', זה פותח את הריצ'ראץ', וזה יורד למטה, שזה נתמלא הכל מים. ומתחיל לשחות בדיוק על גדות של הגרמנים, ואני שומע מצד אחד הצעקות שם מהסירה, מצד השני רואים את הכל כמו באור יום, ומתחיל עוד לחשוב איך לנצל מכל המצב הזה. המים סוחפים די חזק, פתאום זה ממש כמו נס מהשמיים, עץ שלם עם העלים ועם נמצא לפניי במים, והמים סוחב אותו איתי לפניי. הצלחתי להגיע לגזע עץ, אני תופס ורוצה לעלות למעלה, ואז שאני עכשיו כשנתפסתי משהו מסיבי שאני יכול לסחוב את עצמי למעלה, זה ילד איתי למטה. עוד פעם שתיתי קצת. כך הצלחתי לעלות למעלה, ומרגיש שחברים גם כי מתחילים להגיע לאותו עץ שהיו איתי בסירה, גם כי נשתחררו מפה, דבר. ואחד מתחיל לצעוק, תצילו. וידעו שאתה יותר מדפורמת שלו. התחיל לשתות קצת מים, ונפהלתי שגם אני אשמעו את המילה, ואנחנו עבודים עוד פעם, אנחנו לגמרי קרוב. העיקר, אני ועוד אחד ירדנו למטה, מהעץ עזבנו, ושחינו כלפיו וסחבנו אותו עד העץ. והתחלנו לשוט עם העץ הזה קילומטרים. והכל העץ לא יכולים להזיז אותו מהצד של הגרמני. איך נפטרים מזה? צריכים שניים שזה הכי טוב לשחות, לעבור לצד השני. לצד השני זה גם כתוב, אני יכול לעבור לזה, לוקח. כי לא יודע כמה מאות מטרים או קילומטרים עד שיצאו מצד השני. איך שיצאתם את השני מקבלים מכה, מכת הרובה בראש, מצד הפרטיזנים חושבו שאני גרמני, ורגל אצלם. העיקר, לא איבדתי את הקלח השני גם כן, כאילו במכה גדולה, וכמה אנשים כבר, הם ראו אותנו שאנחנו היינו במים, שאנחנו משתדלים לצאת, ובאו לתפוס אותנו. רוצו לתפוס אותנו חי, לדעת מי אנחנו. עד שהצלחנו להסביר להם מה המצב, נותנו לנו חצי אימון ונותנו לנו סירה, כל הזמן החזיקו את האוטומט שלהם לגב שלנו, ובאו איתנו סירה לתפוס ואוצרים את שדר החבר'ה. כך קיבלנו אחד צמיחה, אחד איזה מעיל, וקיבלנו עגלה והגענו בבוקר בחזרה ליחידה שלנו. בינתיים חבר שלי, יהודי אחד, שהיה ב... דיוויזיה 12, זה היה איתי בבריגד השמיני והוא עבר לתותחנים, הוא היה בתצפית למעל על עץ, הוא יודע שאני עובר, הוא ראה שהסירה טובעת, ואחרי חודש חודשיים הודיע הביתה שאני טבעתי באותו מקום בנהר. אנחנו הגענו הביתה בחזה היחידה שנכנסנו לבית, אף אחד לא קיבל לא דלי קטריות ולא נזל את זה שום דבר. ראינו את כל הלילה, חרטובים. מראה לאחת הפעולות שנחרטו עמוק, זה חרפה. כן. כלום, הרבה פעולות. אז אתה ראית או שמעת על פעולות של ארץ ישראלים ביוגוסלביה? שום דבר. שום מילה אחת. שום מילה השם. על גופים יהודיים, אמריקנים, אירופאים. שום דבר. שום דבר. שום דבר. שומעת את זה כבר בארץ, וקראתי גם בארץ. טוב, אז אולי תספר עכשיו קצת על סיום המלחמה, איפה אתה נמצא באותם הימים שהמלחמה מסתיימת, עד מתי אתה משרת בצבא, מתי אתה משתחרר, לאן אתה פונה? אצלנו התחילה המלחמה החדשה תכף ביום, קודם כל אצלנו באותה גזרה שלושה ימים אחרי קניית הגרמנים נגמרה המלחמה. כן. זה היה סיפור גם כן קצת מעניין. אז היו פעם הראשון שהייתי שפרטיזנים בורחים מהגרמנים אחרי גמר המלחמה. היינו בגבול אוסטריה, אתה לא מכיר את יוגוסלביה, אחרי מריבור עורים למעלה. סלובניה זה היה, וזה כבר.
נדמה לי, איזה תאריך נגמר בדיוק המלחמה? זה היה יום עוד לפני גמר המלחמה. מה הייתה יום החמש את היום? זה היה נגמר איזה חמישי, לא יודע, תאריך הזה היה יום יומיים לפני גמר המלחמה. הגענו ואנחנו כל פעם היינו, לא עם איזשהו יחיד, היינו כל פעם נפרדים, אז היינו כבר מודרניים, היינו כבר אופנוע גם כן שלוקחנו מגרמנים, והיה לנו כבר אז דלק, והיה לנו אותו מסע. הגענו לאותה כבר, ועל ידין היה בדיוק המפקד הראשי שעות היחידה שהיה בגזרה. פתאום בא איזה שליח מהקרבות שהיו מאיתנו 1,000 קילומטר בערך, והם היו מעבר מצד הזה של הגשר, והגרמנים מצד השני שהיה שם, זה לא גשר, זה לא נהר היה שם, אלא משהו, זה מים זורמים, זה לא משהו גדול. מבקש רשות לפוצץ את הגשר, זאת אומרת, המפקד של הגזרה מבקש מהיחידה לפוצץ את הגשר, שהגרמנים לא יכולים לעבור, שיש הרבה גרמנים מצד השני, והכוחות לא מספיקים. אז הוא נותן הוראה, או לפוצץ את הגשר, ששאלה של שעות הכניעה הגרמנית בכל העולם, או עם האינפורמציה יותר טובה, וזה סוף סוף גשר שלנו, לא כדאי לפוצץ. הוא נותן את הוראה לא לפוצץ את הגשר. לא עברו כמה שעות, פתאום אני פעם הראשונה בחיים בריחה פרטיזנית. מתחילים הפרטיזנים, החיילות, החיילים בורחים בלי שום סדר, בלי שום נסיגה שצבא רגיל לסגת, בריחה גדולה. מה קורה? הגרמנים התקיפו אותם עם אש חזקה, לא פיצצו את הגשר, יחידה כבר עברה את הגשר. זה ממש תופס אותי גם כן קצת פחד, הדבר כזה עוד לא ראיתי. היינו בנסיגה, קיבלנו כבר מאחורת, אמרו ככה בריחה בפחד כזה, וגם החיילים ידעו שזה סוף מלחמה, ולא היה להם החשק כבר למות כל כך בקלות כמו שקודם, לאף אחד לא נכפת החיים. יוצא אותה מפקד, רואה את הבריחה הגדולה, אז בא אלני, והנה, לא זוכר כמה מהסיירים שם, אז הוא אומר, אתם לא תברחו. אתם תלחמו כאן בשביל כל דבר, אולי המפקד ישיר שלנו ואני אפריע את כל הצבא ואנחנו נלחם בשביל כל בית ובית לא נעזוב את הכבר. הוא באמת ניסה לעצור את כולם ולא הצליח אף אחד. מה קורה בינתיים איזה נס? מצד ימין של הגרמנים היה יחידה שלא ידע מכל הבריחה הזו, יחידה קטנה שיכול להיות 80 איש או כמה אנשים עם מרגמות עם החמת יריעה, היו חמושים כבר טוב, אז סופן היה כבר נשק. והתחילו להרביץ על אותו הכביש איפה שגרמנים היו צריכים להיות או לעבור את אותו גשר, מצד ימין. והם לבד לא ידעו שכל כדור שלהם שהם יורים מוכרח בכמה אנשים לפגוע. הגרמנים היו צפופים שמצד אחד היה להם על. המים הלכו בעיכול כזה, כאן היה גשר. הם צריכים לעבור, הם רוצו לעבור מכאן, שמצד איפה שהיחידה הקטנה הייתה, שם לא היה אפשרות כך לעבור. שם היו כל הגרמנים שבאו מכיוון לאיטליה ויוון, אחרי שעזבו את זאגרב וכל זה, והיו בבריחה עם אזרחים ביחד ששיתפו איתם פעולה, לעבור לבריטים, למצוא את עצמם לבריטים. והם התחילו שם להביז, היחידה הקטנה הזו עם מרגמות וכל זה, וכאן הצבא בורח. פתאום הגרמנים מוצאים דגל לבן. אז באו למפקד שלנו, והם אומרים, לא למפקד שלנו, אלא מהיחידה הזו, שגם הם רוצים לדבר. שאני טוב, נדבר. נותנו לגרמנים לעבור, לא עם סירה שלושה קצינים דומים של גרמנים, ואומרים שאנחנו מוכנים לא ללחם נגדכם, תנו לנו, תפתחו לנו מהרדה כשאנחנו נעבור לאוסטריה, ואנחנו לא ניגע בהם, אל תנגעו בנו, לא כדאי לשפוך דם, המלחמה נגמר לטובתכם בין כך. אז זה היה נגד כבודו שהוא ייתן לגרמני לעבור עם נשק דרך שטח בשליטתו. הוא אומר, לא, אמשיך את הקרבות, נותנו לו לפעם אחת שבאמת היו פריום, נותנו לקצינים לחזור בחזרה. וכאן הבריחה ממשיכה, והם פותחים אותם באש, ופול פגע שם, לא יודע כמה, אבל המונים הרג. גרמנים. גרמנים.
פעם השנים מוצאים הגרמנים את הדגל לבן ואומרים שהם מוכנים למסור את הנשק לפרטיזנים רק שיתנו להם ללכת. אז לא הסכים לזה גם כן, ופעם השלישי כבר הרים את הדגל ומסור את עצמם עם הנשק, לא היה להם ברירה שהיחידה הקטנה הזו שהרביצה בהם הרביצה בגוש של אנשים אז היו צפופים על הכביש עייפים, לא מסודרים גם כן, לא פרוצים לקרב ש... לא פרוצים לקרב שקורה לכם. אז ככה ששם היה לנו השלל הגדול ביותר, אבל זה נהיה לקח את יומיים אחרי המלחמה. כשנגמר המלחמה, לוקחו את היחידה שלי, נדחים נגד הצ'טניקים שנשארו בהרים. לתפוס את הצ'טניקים וגם את הגרמנים, או תפסנו הרבה גרמנים שהיה להם שכל לא להישאר עם פעם ביחד או שהוא שהם יעברו דרך יערות ודרכים לאוסטריה שלא יתפסו אותם, לצעוד אותם. אבל נגד הצ'טניקים זה הלך עוד חדשים. אחרי? אחרי המלחמה. אחרי המלחמה, עוד כמה חודשים. מתי אתה משתחרר את זה? השתחררתי בדיוק, זה היה ערב פסח, זה היה הרבה גדול בשבילי שידעתי מחגים, לא יום כיפור, לא שבת, לא יום ראשון, יום שני, כל הזמן עם שום דבר, ולקיעת הבית, זה ערב פסח, זה היה באפריל 47. 47? זאת אומרת, אתה עוד בערך כשנתיים אחרי המלחמה ממשיך לשרת. ואז, לאן אתה בא? לסובוטיצה? בא לסובוטיצה. זו הפעם הראשונה שאתה בא לסובוטיצה או שהיית? לא, הייתי פעם בבית שאחות אחת נשארה בהם שהיה באוסטריה וחזרה בחזרה. הייתי בבית ב-45 באוקטובר. בביקור שם, במסגרת הצבא, של חופשה? לא של חופשה, מה שאני יוצא מאחרה, קיבלתי שהגיע איזה מכתב והמכתב נבד, בסוף קיבלתי את זה. הלכתי ידיעה שמשם אחותי היה במכתב. לא היה לנו דואר, היה לנו שליח שהביא את המכתבים. ואחותי שמע שאני נמצא, לא זוכר, שאני בעצם אני כתבתי קודם הביתה לקהילה יהודית שאני חי אחרי שהם קיבלו כבר את ההודעה שאני אומר. ושאחותי הגיעה מאוסטריה בחזרה, הודיעו לו שאני חי ואיפה אני נמצא, כתבה מכתב. והשליח שנכנס לתשביל לקבל את דבר בשביל היחידה שלו איבד את המכתב וזכר שזה משם אולגה. הוא פחד לספר לי, ואחרי שבוע ימים בא לספר לי, אתה לא תתרגל ואני אספר לך משהו, תספר. הוא פחד לספר שאיזה בחורה כתבה לך איזה מכתב, אני לא זוכר את שם, אלא אולגה היה כתוב ואני זוכר ואיבדת את המכתב. התחילה לטרוק, אולגה לא יכול להיות, לא הגעתי, לא היה לי שום חברה בשם אולגה, זה לא יכול להיות רק אחותי. באותה זמן לא היו חופשות, ואז קיבלתי חופשה מיוחדת. כשאתה מגיע לעיר, הקהילה היהודית כבר מסודרת, מאורגנת, יש בכלל משהו כזה? היו חלק קטן שנשאר בחיים שחוזרו בחזרה, איזה מין מנזה שביחד בישלו, אוכלו ביחד, חלק קיבלו את הדירות שלהם בחזרה, חלק בדירות אחרות, קיבלו עזרה מג'וינט, והיו, והצעירים שחזרו להם תכף, בזוג הצעירים כבר פגשתי, שהם כולם בורחו כבר לארץ ישראל, שברחו. מהונגריה, מרומניה, לכל מקום לעבור דרך יוגוסלביה ועברו עלייה והיו יהודים בודדים שהצליחו אפילו להיכנס, בודדים שהצליחו להיכנס והרבה היו בבתי סוהר שנתפסו והיו שהצליחו לעבור להונגריה והונגריה יותר הונגרים עברו דרך יוגוסלביה לארץ ישראל אבל מי שנתפס, נדפק זה היה סופי שגם כן שנכנס לבית סוהר בשביל ארגון זכר ארץ ישראל. מתי? ב-47. תגיד, לפני שאנחנו נגיע לזה, כמה פרטיזנים מסובוטיצה בסיכום היו, כשאתה מגיע כבר אחרי המלחמה? אתה בערך יכול להעריך מספר?
בסביבות 40. בסביבות 40, גברים ונשים גם כן? נשים, לא שנשים לא היו בכלל. לא היו, כלומר, חוץ מהגברת הזאת שאתה מציין אותה, מגדה, לא הייתה אף בחורה אחרת שפעלה במסגרת? בפעלה כן, פעלו, כן היו. כן. אבל זה לא פרטיזנים, זה שני דברים. כן, אני מבין, אני מבין. אבל בפרטיזנים ממש לא הייתה אף בחורה אחת מהעיר שלך? לא, שני. לא, מהעיר שלך אני מדבר, מסובות איתה. לא. לא, לא הייתה. טוב, אני מוכן לשמוע גם את המקרה הזה שאתה נאסר על פעילות לעלייה. אז לזה יש הקדמה. אני נלקחתי לקורסנקה וזה לא יודע אם זה כדאי בפרט רנקר להכניס כאן. כל העדות שלך היא שמורה כך שאתה יכול לספר. הייתי בן כבדה של הפרטיזנים, זה אוזנה קוראים את זה. והם לא מעוניינים אף פעם שאיש אוזנה יאללה, יעזוב את גבולות יוגוסלביה. רגע, אתה היית איש אוזנה אחרי המלחמה, אחרי שאתה משתחרר? כבר במלחמה. כבר במלחמה? הייתי סייר והייתי קשור עם אוזנה. כן. ואחרי המלחמה, כמובן, שעוד בפעילות הצבא המשכתי. כשנגמרה המלחמה, היינו כמה יהודים, יותר מהתשע, זה שניים נהרגו. ואני, היה לי קשר, שלי לא היה יחידה שהייתי קשור, הייתי כל בפעילות, הייתי יכול לנסוע, קיבלתי סיסמאות. תודות מיוחדות שהיינו היחיד היחידי שהסתובב החופשי לנו שהוא רוצה ולפי התפקיד היינו יכולים להתחיל לבוש בגדים אזרחים לתפקידים מסוימים אז היה לי כל הזמן קשם היהודים שנשארו כל פעם חיפשתי אותם ככה התארגנו שאנחנו נבקש ששומענו שיש כאן מלחמה נגד הבריטים שנבקש שהם יעזרו לנו לצאת לארץ ישראל המלחמה נגמרה כאן שאנחנו נצא ביחד והוא תראה את הפקיד לבקש את העניין הזה שהם יעזרו לנו אני בעצם הייתי מפקד, לא מפקד, איזה מארגן ספורט בצבא בדיוויזיה 51 זה היה תפקיד הסבא שיכול לעבוד בתור אוזן שיכול להסתובב בין כל יחידות והכרתי טוב מאוד את המפקד של הדיוויזיה 51 ששיחקתי איתה הרבה בדורף, במיני ספורט, היינו די ידידים. החלטתי לגשת אליו לבקש פשוט בשם, זאת אומרת לא לי, אלא כל החברים שהוא יעזור לנו, שלא יהיה לנו כסף או בגדים, אזרחים או שום דבר, ששחקתי אותו יעזור לנו לצאת לארץ ישראל. אז קרה לי הפאנצ'ר הגדול שנכנסתי אליו סיפרת את מה המצב, אנחנו התנדבנו כאן, לחמנו כאן, אין לנו אף אחד בבית, היהודים נהרגו, זה היה כבר אחרי שהייתי בבית, ידעתי שאני משפחה, חוץ מאחותי שנשארה. אנחנו רוצים לצאת לארץ ישראל, חייבים להמשיך את המלחמה נגד האנגלים, והם שונאו מאוד את האנגלים אחרי המלחמה, היה עניין טריאסט שם, טריאסט וכל זה. אני מבין לכם ואני לא יכול להבטיח, אני אעשה את הכל. שתצליחו. היה מפקד צבאי של הדיוויזיה, מפקד פוליטי, קומסר פוליטי קוראים את זה, בחדר השני הוא שמע את השיחה. הוא לא התערב, והיה בדרגה יותר נמוכה מהמפקד הצבאי. כשנצאתי מהפרוצדור, יצא אחראי, הוא הכיר אותי גם כן, תופס אותי וגם עם ניקולה, אתה טועה במפקד שלך טועה, אתה אף פעם יותר לא תצאו לישראל, שהוא הסביר לי למה. עכשיו יש הרבה קורבטים שנכנסים בצבא בתור רגרוטים החדשים ואילו היו פעם פשיסטים אנחנו צריכים את הוותיקים בצבא אנחנו לא מהם שאתם תלחמו בשביל הארץ אחרת אנחנו תשארו כאן ותוציא מהראש שלך גם אתה גם החברים שלך שאתם תצאו אי פעם מארץ ישראל אז אמרת לו חבר קומסר אתה טועה הזמן שלי יגיע להשתחרר, אז אני אצא. תסמוך עליי עם דג לכך שאתה לא תצא שתשתחרר גם כן. העיקר, ידעתי שלא הצלחנו, ואחרי שבוע ימים קיבלנו הודעה שעניין לא יצא לפועל. הוא אמר לי שלא יכול לעזור, לא יכול לצאת.
היה מקרה, אם זה מעניין אותך, היה לי ידיד טוב מאוד, אחד מהלבוביצ'ים שאחד נהרג, אחד נשאר, שהיה ידידי הטוב ביותר. הוא הסתבך בצבא, שמה הסתבך? כשאנחנו החלטנו כולנו בטלפה, אנחנו נצא. אפילו נגיע לטיטו לבקש רשות לצאת. הוא התחתן, לא היה לו אף אחד. זה קשה גם כן יהודי בית ישראל להבין. היה בחורבציה באיזשהו כבר, ולחץ היה מהצבא לחתום צבא קבע, 3 שנים לכל הוותיקים. מי יכול לסרב הורה שהמפלגה דורשת את זה, אז אין דם לבן אדם, אם מי שסרב זה עלול ללכת לגן עדן גם כן. אז היה פחד. אז איך שלחצו עליו, לא צריך לחץ גדול, מתוך פחד, חתם את זה, כולם פה חותמו, אז לא יכול להיות יוצא מהכלל. אני התעקשתי ולא חתמתי. הוא חתם, נשאר בפנים, קיבל דרגה, לא זוכר איזה דרגה היה לו, אבל מה, לא היה לו בית. הוא נמצא בצבא, האוכל בזמן אחרי המלחמה היה חלש מאוד ביוגוסלביה, גם בצבא היינו רעבים ללחם. והכיר איזה אישה, הוא היה בחור בגיל 21 או משהו כזה, הכיר בחורה בת 36, שבעלה היה על אס-אס, היה לו בת בת 8, לא, הייתה בת... לא, הייתה בת בת 8, ומצא לו איזה בחור צעיר, לקח אותה הביתה, נתן לו לאכול, או חיבס לו את הבגדים, והוא הגיש עצמו לבית שם, היה לו חורים. עד שסוף בלבלה לו את המוח והם התחתנו. המפלגה התנגדה אומנם לזה, אלא שלא רצו שקצין בצבא פרטיזן ילך להתחתן עם אלמנה שבעלה הלחם בצבא פשיסטי, אבל אף כדי כך לא התערבו. ועוד היום שזה קרה, הוא חיפש לא תפגש איתי, הוא פחד ממני מאוד, והיה תח השפעתי כל הזמן, הוא לא רוצה לפגש איתי יותר. אני אתן לך עוד יותר שאנחנו הולכנו לישיבה קטנה ביחד. אבא שלו היה עוד אחד מהדתיים ביותר בעיר שלנו, אבא שלי היה איש מודרני יותר, בלי זקן וכל זה, אבא שלו זקן, והיה יותר חסידי. והוא התבייש שנדע לי כל העסק הזה שהוא התחתן עם אישה שבעלה היה קצין פשיסטי. אני כנדר עם מישהו אחר, העסק הזה, והבחור הזה קיבל טראומה בעיניים. הוא בא לעוד תעיר איפה שנהייתי ברופא. ואני הייתי צריך באותו החצר להשתתף באיזשהו משפט של איזה קצין, איזה סיפור גם כמשהו מעניין. העיקר, נפגשים במקרה. אני עונה לו ביידיש קורא שמיל וולף. הוא אומר לו שמילו, אתה לא מתבייש. כאילו שהורגים את קורבוש אבא שלך ואת אחותך ואת האח הקטן שלך ואתה הולך להתחתן אותו. אז הוא התחיל לבכות לי, אתה לא מבין את מצב, איפה הוא סיפר מהמצב. איך שהוא קיבל שם אוכל, איך שטיפלו בו, איך שחיפשו לו, איזה מיטה חמה, או מסודרת, וכל זה כמה שאנחנו סבלנו. אחרי כל זה, הוא אומר, איפה אני אלך? אני אלך הבית מסודרת, אני יש לי שם אף אחד, מה אני אעשה לי? לחתום הייתי מוכרח לחתום, אתה יודע איזה סכנה זה, לא לחתום, אז זה הבנתי שאני גם הייתי בפחד מתמיד שלא חתמתי על ה-30 אלה. העיקר, מה אפשר לעשות, שהוא השתחרר מהבחורה הזו. במקרה הכרתי יהודי אחד מבאוגרד היה רופא, והוא היה צריך להגיע לרופא עיניים הזה בדיוק. הכרחתי להסתכם לדבר עם הבחור הזה, דוגרי. אמרתי, אתה תישאר בחוץ, אני אכנס לרופא לבד. נזבט לו, אמרתי לי, אמרתי, לא אמרתי שהוא לברוח מלעבור לארץ ישראל, לא נתתי אימון שלא נותנים אימון יהודי אחד ויהודי שם גם כן, בוודאי שלא היה ככה שמכיר עם הקסטן שלו יהודי. אמרתי, אני לא צריך להתפטר מהפשיסטית הזאת. וזה לא יכול להתפטר באחרת אם אתה לא שם שחרר אותו מהצבא בגלל העיניים. זאת אומרת, זה רעיון טוב מאוד. בטרחום אנחנו לא יכולים לעבוד את זה, וזה יכול להביא מחלה אחרים, נשחרר אותה תכף מהצבא. יצאתי, לומדתי, זה התנאי אחד יחידי, כשאת עוזבת האישה, המפלגה בין כך לחצה כל הזמן עליו שיעזוב את האישה הזאת, okay. תעזוב אותה, תלך הביתה. אז
ביקרנו, הוא נכנס לנופק, הוא כתב מכתב לידי שצריך תכף ומיידי שחרר אותו, ושהוא חוזר הביתה. בזמן שאני שוחררתי מהצבא, צריך אני לשחרר לספר לך של הקומסר הזה, אני אמרתי, אם אני אשתחרר, אני אלך אפילו עד טיטו, ויבקש שהוא קיבל את החיים המשוחררים פעם או פעמיים בשבוע, ויבקש שהוא ישתהם לצדת ישראל. הוא השתחרר הרבה לפניי. כשאני הגעתי הביתה, פוגשתי את החבר שלו, מרשק אותי, והשאלה הראשונה היה, מתי הולך, מתי אתה נוסע לטיטו? אז לי לא היה קשה לתפוס את העניין, שכבר האוזנה שלח אותו לבדוק את הדרכים שלי, מה אני אעשה בתור אזרח. זה כבר בא מהקומסר הזה לעיר שלי שידעו מה הכוונות שלי. זה לא היה כל בעדן תחת עיניי. אמרתי שמלבור, במקום שאתה תעבור אליי ותגיד תיזהר ששומרים עליך, אתה בא עוד לשאול אותי שלא, כאילו מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע שאני משלחת לטיטו? תגיד לו, אתה מבקוד, אתה לא מבין, קיבלתי הוראה ואם לא יבצע מה, לשים כל זה. עיקר, אמרתי, אני יודע לך לפני שאני אלך. אז בסוף אנחנו התארגנו שם עם כמה יהודים. בסוגות יצא. ונתפסנו בצורה לא יפה. היה לנו שגיאה חמורה שנתנו אימון, ובן אדם שלנו צריך להתאים לאימון, שהיה צריך להביא קבוצות, לא קבוצה חברי חגול. ונתפסנו לא ביוגוסלביה, אלא צבא, אבל את הגבור שאנחנו נשלח עוד איזה מכתב בחזרה לקבוצה השנייה. והבחור הזה נמצא כאן, בעצם גם כאן בפרטיזני נמצא בבני ברק, זה דפה קשה, אצלו היה מכתב שאנחנו צריכים לשלוח בחזרה שאנחנו הגענו בסדר. כן. שיכול לבוא לקבוצה השנייה. הוא רוצה לאכול את המכתב הזה לתופסו, הוא לא יצליח לאכול את המכתב. שהם נתנו לנו לבוא את הגבול, ושם חיכו לנו. שכבר בן אדם רוצה לעקוב בחזרה, והוא ביקש את המכתב, שאנחנו נותן לו את המכתב, ואני לא רציתי להסכים, אמרתי, אתה הבטחת לנו מגיע איתנו עוד ידי כבר הראשון, ולא הגענו שם. ועד שאנחנו התווכחנו, הם חושבו שאנחנו כבר מסרנו את המכתב, הצבא חשב שמסרנו לגוי הזה את המכתב שיחזיר בחזרה, ויכלו לצעוק תלים ודיים מסביב. ככה שתופסו את המכתב, ומכתב הזה הבירו בחזרה כאילו שאנחנו הצלחנו לבוא, ותופסו גם את החוצה השנייה. ככה בבית צבא הכרתי את אשתי. אז מה נחשבת בבית צבא? עד ספטמבר 48. עד ספטמבר 48, ואשתך על אותה עבירה? אותה עבירה, בקבוצה השנייה נתפסה ושם הכרתי אותה. מתי אתה עולה ארצה? ב-48 בדצמבר לגלי. באופן לגלי. אני מאוד מאוד מודה לך, תודה רבה.